טוב חברים, אנחנו מתחילים. 3, 2, 1, launching. Everyone ready? אוקיי, שלום חברים, פורום נדל"ן ארצות הברית. מי שחדש, מי שישן, מאוד, כיף לראות אתכם פה. אז הסיבה להתכנסות היום זה תוכנית Mentor Mind, בהנחייתו של ניר, ניר שיינביין. ואני קודם כל אני רוצה להסביר לכם קצת מה זה התוכנית, למי שלא מכיר, זה רעיון שהוא שונה, רעיון שהוא חדשני, שהוא בין לבין, זה לא תוכנית של קורס, זה פרסה, זאת אומרת זה לא קורס אונליין שאתם נכנסים ואתם פשוט עוברים על השיעורים ומתקדמים שיעור שיעור. קורס זה דבר נהדר, אבל יש הרבה חבר'ה שמצליחים להתחיל את הקורס, אבל לא מגיעים לסוף ולא מגיעים לפרקטיקה, לא מגיעים בסופו של דבר למצב שהם מצליחים לקנות נכס ולהתקדם. יש כאלה שקנו נכס ראשון ואחר כך נתקעים עם הנכס השני והשלישי, יש כאלה שקנו נכסים מניבים מאיזשהו אופרייטור, מאיזשהו יזם, ואחר כך רוצים לבוא ולהתקדם ולמעשה להגיע למצב שהם עושים פליפ, עושים שיפוץ. אז בדיוק התוכנית הזאת מדברת על כך. אז באופן כללי התוכנית שלנו, אני רק רוצה לוודא שכולם שומעים, תכתבו בצ'אט ששומעים, שאני לא מדבר לעצמי. התוכנית שלנו שונה בכך שלמעשה אנחנו נותנים ליווי צמוד בקבוצה קטנה, ליווי של 5 אנשים, שזה קבוצת מאסטר מיינד. עכשיו, המילה מנטור מיינד מורכבת למעשה משתי מילים. מנטור ומאסטר מיינד. אני רק רוצה, כן? לא קיבלנו תשובה לגבי זה ששומעים אותך, אני רק רוצה לדבר, לוודא שאתה לא מדבר על ריק. כן. בוא נראה איזה תגובה yeah. ממישהו, כי עדיין לא קיבלנו תגובה מאף אחד. אוקיי. אני כותב בצ'אט אם כולם שומעים. שומעים וזה... מצוין, אוקיי. אבל כולם עונים לנו. מודעות אחרות, אבל שומעים. מעולה, כן. הם שלחו שאלה. אוקיי, יפה מאוד. אוקיי, אתם רואים את המסך גם אני מניח? מעולה. אוקיי, אז דבר ראשון, התוכנית, הרעיון של מנטור מיינד, זה מנטור, קבוצה קטנה של 5 אנשים, שממוקדת מטרה. יש תוכנית שלד, התוכנית שלד היא למעשה, כל מנטור יש לו את התוכנית שלד שלו, יש רעיון כללי לקבוצה, חלק זה קבוצה של ממש מתחילים שאין להם בכלל מושג, יש כאלה שרוצים יותר דחיפה לעשייה, ורוצים להגיע למצב שהם מתחילים ליצור ולעשות, ויש כאלה שכבר עשו קצת נדלן, ורוצים להתמקד בשיפוצים, בפליפים, וזה בעצם התוכנית הספציפית הזאת. יש בה גם מן הבסיס, התוכנית מתחלקת ל8 מפגשים, 4 מפגשים ראשונים שהם בסיס, ו4 מפגשים נוספים שהם התוכנית המתקדמת יותר. עכשיו, קבוצת מאסטר מיינד, כן? סליחה שאני שוב עוצר, אני רוצה שאנשים ישמעו ולא יתבאסו עלינו. אני מקבל פה כמה הודעות שאנשים לא שומעים. questions. אז ראיתי שדניאל שומע, ענת שומע, גיא אמר שהוא לא רואה הודעות, דניאל אומר שהוא לא מוצא את הצ'אט. בואו ננסה לפתור את הדברים האלה כדי שיהיה לכולם הכי נוח. גם ככה, יש עוד איזה כמה חבר'ה שצריכים להצטרף אלינו. I can hear you guys, דן, תודה, יהב, אולי תנסה לבדוק אצלך שזה עובד, אולי משהו... הצ'אט הוא פחות קריטי, מה שחשוב זה שאנשים ישמעו, אנשים שישמעו, לגבי השמיעה, אתם צריכים לראות בהגדרות שלכם שהתוכנה מכוונת, יש דרופ דאון כזה של איזה רמקול מדברת לכם בתוכנה. אז בהגדרות של כל אחד. בוא נראה רק שיהב שומע, אורלי כהן, יהב שירזי ואורלי כהן. אורלי שומע. שומעים מצוין, אוקיי. אורלי שומע. תנסו, יש לכם הגדרות של אודיו. אוקיי. go into audio settings. איזה מצחיק, אני שאלתי אותם אם הם שומעים, ואם הם לא שומעים, הם לא יכולים לענות לי. כן, זהו, בגלל זה אני כותב.
קצת, אתה יודע, כל בן אדם שלא רואה ולא שומע, כן. שומעים דרך הטלפון ורואים דרך המחשב, זה גם דרך. זה בסדר, כן. אוקיי, בואו אנחנו נתקדם. אז בעיקרון אני אסביר לכם מה הרעיון של מאסטר מיינד. אז נפוליון היל כתב ספר שבו הוא ראיין 500 אנשים מצליחים ביותר בארצות הברית, 500 חברות מובילות בתעשייה, והוא ראה שהרבה מהחברות האלה, ההצלחה הגדולה שלהם הייתה עם קבוצות קטנות, עם בן אדם אחד שהוא יש לו יותר ניסיון, שהוביל את הקבוצה, שהוא כמו המנטור, וזה למעשה הרעיון, משם לקחנו את הרעיון הזה, ועבודה בצוותים. זאת אומרת, אתם עובדים בצוות, יש לכם מנטור, המבנה של השיעורים, בתחילת השיעור, בערך התשעה הראשונה אתם מקבלים תיאוריה, אחר כך אתם רואים דוגמאות של אותו מנטור, לדוגמה בשיפוצים בפליפים, תראו את אותה תיאוריה שלמדתם, איך בוחרים חומרים, איך בוחרים אזור, תראו דוגמאות תכלס, אחר כך יש דיון של שאלות ותשובות, ובסוף יש התקדמות אישית של כל אחד ואחת ממכם. האזור שבחרתם, ניר עובד בטקסס, אבל זה לא חייב להיות טקסס, האזור שבחרתם, תראו אם הוא מתאים לאיזה סוג של שיפוץ, שהשיפוץ מתאים לאזור, מן הסתם כל הדברים האלה ניר ירחיב עוד מעט, אבל שתבינו פשוט את הרעיון. ומשיעור לשיעור אתם מתקדמים בתהליך, בארבעה מפגשי בסיס, ארבעה מפגשים מתקדמים, ואחר כך יש לה גם אפשרות להתקדם למנטורינג חודשי, למשל כבר נכנסתם לאיזושהי עסקה, ואתם עושים את הפליפ באמצע, פתאום נגמר לכם המנטורינג, אז יש לכם אפשרות גם להמשיך אחר כך, בשביל לא פתאום למצוא את עצמכם בחלל ריק. אז המטרה שלנו בכלל בפורום, כמו שאתם רואים, אנחנו לא עושים פנצי שמנצי, אנחנו לא משקיעים מיליוני שקלים על פרסומים, לוחות מודעות, אתם נוסעים באיילון בתל אביב, אתם לא רואים את השלט שלנו, וכל המטרה של הדבר הזה זה באמת להנגיש את את המוצרים שאנחנו עושים, את המנטורים, את ההנחיה, את הלימוד, מה שנקרא מהיצרן לצרכן, הולסל, מי שקצת מתעסק בנדלן ויודע את המונח הולסל, אז זה בדיוק מה שאנחנו עושים, אנחנו עובדים ישירות עם המרצה, ומנגישים לכם את זה, ובסופו של דבר כל החיסכון עובר אליכם, כל החיסכון של העלויות והגרפיקה וכל הדברים, אני אספר לכם קצת עליי, הרקע שלי הוא טכנולוגי, יש לי שלושה תארים במחשבים, אני דירקטור של Web Technology בניו יורק של שתי חברות, כל מה שאתם רואים פה זה הקמתי לבד עם גרפיקאים, מתכנתים וכולי, אבל הכל באמת במטרה להוזיל עלויות, להביא לכם את המוצר ישירות במחירים הנוחים ביותר, כי ראינו שזה באמת יש צורך, הרבה אנשים רוצים ליווי וכולי, ופשוט יש תוכניות שהן לא נגישות להם. יתרון נוסף, בגלל שאנחנו פורום טכנולוגי, אני יכול להגיד לכם שבמחזורים אחרים, למשל של טל, יש אחד שהוא באוסטרליה, יש אחד שהוא במיאמי, שתיים בישראל, אחד יכול להיות בניו יורק, טל יושב בניו יורק, נפגשים בשעה שבועית קבועה, כל שבוע, עולים למפגש, ואני יכול להגיד לכם, אתם עוד מעט תראו את המערכת הקלטות שלנו, שזה פשוט מדהים. זאת אומרת, החבר'ה משתפים ואת ההתלבטויות שלהם, ויש להם שאלות שעולות להם תוך כדי של העשייה, ואתם רואים בתחילת המפגש שאחד אומר, אוקיי, הגשתי עכשיו שתי הצעות, אחת התקבלה, אחת לא, מה אני עושה, איך אני מתקדם, מה כדאי לענות, מה לא כדאי. זה פרייסלס, כאילו, הקבוצה, מעבר למנטור עצמו, שבא ועם הניסיון שלו, בא ונותן לכם פשוט הניסיון חיים שלו, הקבוצה, עצם זה שחבר אחר בקבוצה, ואתם תראו את זה, זה פשוט קורה. הוא אומר, אוקיי, אני גם עשיתי כך וכך, ויצא לי כך וכך, ויש גם חיבורים. אוקיי, אולי נעשה משהו ביחד, אוקיי, בוא ניכנס לפליפ ביחד. נחלק את המאמצים, נחלק את הסיכון. אתם יכולים גם לדבר עם ניר מן הסתם, אתם רוצים להשקיע באזור שלו, להיכנס זה, אז יש לכם כבר מישהו לבוא ולהתחיל את העשייה שלכם, שאתם סומכים עליו, שאתם מכירים אותו, אתם רואים את הידע שלו, זה לא סתם מישהו שאתם לא מכירים, אתם רואים את הניסיון המעשי. אז פה, כמו שאתם רואים, כתבנו פה ש...
מה שראינו, יש באמת, זה מדהים, מחסום של הנכס השני. בן אדם כבר קנה את הנכס הראשון, איכשהו כבר הצליח דרך חברה או לא דרך חברה, ופתאום הוא תקוע, פתאום יש לו פחד, הוא אומר, אוקיי, הצלחתי או לא הצלח, אם הוא לא הצליח, יש לו פחד. הצליח, גם יש לו פחד, האם אני אצליח לשחזר את זה. בכלל, על כל הפורום שלנו, פורום הנדלן, במהלך השלוש שנים שהוא קיים, אני מקבל כל כך הרבה פידבקים שחבר'ה שעשו נדלן לפני 10-15 שנה, ולא היה פייסבוק, ולא היה את הקבוצה. תחשבו שכל הדברים שאנחנו עושים, אין לכם את מי לשאול. עכשיו חבר'ה עולים לפורום, שואלים, מתייעצים, איך מגישים את הדוח הזה, איך נתקעתי עם חומרים, נתקעתי עם קבלן, נתקעתי עם חברת ניהול, מכירים פה, מכירים שם. תחשבו שכל הדברים האלה לא היו קיימים, והייתם עושים את כל הדברים האלה לבד. ועכשיו למעשה אנחנו עולים רמה, עולים שלב, אתם בקבוצת גרעין, קבוצת כוח אנחנו קוראים לזה, של חבר'ה שכולם חדורי מטרה, כולם רוצים להצליח, ואנחנו מתחייבים להצלחה שלכם. אתם נכנסים לתהליך, ואנחנו עוברים שלב שלב, עם כל אחד ממכם, איפה אתם תקועים, איך לשחרר אתכם, ייעוץ וכולי, ואתם, כמו שאמרתי, אתם יכולים גם אחרי התוכנית הזאת להמשיך במנטורינג החודשי, ומתחייבים להצלחה שלכם. אתם תקועים באזור, זה, המנטור לוקח את הדוגמה שלכם, מראה את זה לכולם, כולם לומדים. אתם תראו גם שיש לנו פורום תמיכה, שאתם יכולים לשתף שם, יש שיעורי בית, אתם, בסוף השיעור יש שיעורי בית, אתם עובדים על אזור, מעלים שם את התשובות, בשיעור הבא, שיעורים על זה, עבודה. לכם דוגמה. עבודה, נכון, זה פשוט עבודה, זה פשוט להיכנס לעשייה. זה, אל תראו את זה באמת אני יודע, קונוטציה של שיעורי בית, של משהו שהוא, וואי, אני לא אוהב לעשות את זה. זה הדרך שלכם לבוא וליצור. זה מתאים גם להרבה חבר'ה שכבר עברו קורסים, עברתם קורס, יש לכם את הידע הבסיסי, נהדר. אוקיי, עברתם קורס אונליין, ראיתם יוטיובים וכולי, נהדר. פה אנחנו בתכלס, פה אנחנו קבוצה שמתמקדת בעשייה. יש גם את הבסיס, מה שעוד מעט ניר יעבור איתכם על הבסיס של השמונה שיעורים, לומדים, אבל הדגש הוא באמת של עשייה. אז בואו נראה מה פספסתי. אוקיי, אז בואו אני קצת אסביר לכם איך אתם יכולים גם לקבל עוד רקע. אז אתם נכנסים לאתר שלנו, תחת לימוד מנטור מיינד, יש לכם פה את התפריט הזה, זה הדף הראשון, מראה לכם באופן כללי על התוכנית, מסביר איך זה עובד, על היתרונות של התוכנית, מבנה של המפגשים, כמו שאמרתי, ארבעה מפגשי בסיס, ארבעה מפגשי מתקדמים, מפגש היכרות זה מה שאנחנו עושים עכשיו, המבנה של כל מפגש לימודי, כמו שאמרתי, בהתחלה חצי שעה ראשונה, לימוד של חומר חדש, שאלות ותשובות, דוגמאות, ומעבר על ההתקדמות של כל אחד ואחד ממכן, אוקיי? עכשיו, יש שתי אפשרויות לימוד, יש את הגרעין, שהגרעין של ניר כבר כמעט מלא, כמו שאמרתי, נשארו שתי מקומות, מי שיתפוס, יתפוס, אין יותר מקום, חמישה בלבד, אוקיי? חשוב לנו גם, כמו שניר ציין בהקדמה בפורום, חשוב לנו לשמור את זה כקבוצה קטנה, קבוצת גרעין חזקה, אנחנו לא באים, אנחנו לא באים לפוצץ פה כיתה, לא באים להביא את המכה עליכם. אוקיי, אנחנו באים באמת שאנחנו רוצים שאתם תצליחו. וזה רק חמישה. תראו כמה מאמצים אנחנו עושים בשביל קבוצה כזאת קטנה, כי זה בכוונה. אנחנו לא באים פה, אנחנו מעדיפים ליצור 3-4 קבוצות קטנות, מאשר קבוצה אחת גדולה, שזה אולי יותר קל להעביר את זה בפעם אחת לכולם, אבל התוצאות לא יהיו אותו דבר. המאסטר מיינד, מתמקד בקבוצות קטנות, שכמו שתראו עוד מעט, יש לנו מחיר מיוחד להשקה, המחזור ראשון של כל מנטור, יש מחיר שהוא 66% יותר זול מהמחיר הרגיל, ובנוסף, יש לכם אופציה נוספת, שזה צופים, צופים אקטיביים, שזה מה שאתם עכשיו, אתם רואים את ההתלמדות, יש גם כאלה, אולי יש להם פחד קהל, לא רוצים לבוא ולהיות מול מצלמה, למרות שזה סשן שהוא פרטי, זה לא משהו שהוא ציבורי, זה סשן פרטי שלכם, חמישה חבר'ה, אבל מכל סיבה שהיא, אולי מסיבת תשלום, אז כמו שאתם רואים, אנחנו מנגישים את התוכנית הזאת כמה שיותר מבחינת עלויות, היא באמת, בדקנו את כל התוכניות שקיימות בשוק, והבאנו לכם פה משהו שהוא באמת מבחינת עלויות
ומבחינת התמורה שאתם מקבלים, לפי דעתנו ולפי דעות שראינו עד עכשיו, וחבר'ה שכבר התחילו את המסלול, שמאוד מרוצים, באמת פידבקים נהדרים, אבל יש את האופציה הנוספת, שבה אפשר עד 20 תלמידים, שזה הצופים אקטיביים, שזה מה שאתם עכשיו, אתם מאזינים להכל, נחשפים, אין לכם את כל הבונוסים הנוספים, כמו הקלטות, כמו כל מי שמצטרף בתור תלמיד, מקבל מנוי לימודי ריל סמארט באתר, בשווי לא קטן, שזה 500 קבצי נדלן, אקסלים, מכתבים ללנדלורים, כל דבר שאתם יכולים לדמיין, עשרות הקלטות של ראיונות עם מומחי נדלן, גם ניר התראיין אצלנו, כל ההקלטות מהכנסים שלנו, זירת נכסים, אנציקלופדיית נדלן, נדלנפדיה, יש לכם גישה לכל הדברים האלה, זה אתם מקבלים מתנה מאיתנו, למי שמצטרף בזמן ההשקה, זה היה רק לשלושה הראשונים, אבל אנחנו נשקול להביא את זה גם לשתיים הנוספים שהצטרפו, תפנו אלינו אחרי הוובינר, והצופים למעשה מקבלים עלות היא 50% חצי מהמחיר של המתלמדים, והם יכולים לצפות בכל ההקלטות ולשאול שאלות, וניר במהלך הסשן יעצור מפעם לפעם ויראה מה שנקרא שאלות מהקהל. אתם יכולים לדמיין כיתה שיושבים, שזה דרך אגב גם ככה זה יהיה בכנס שלנו, הכנס שלנו בשני ליוני, וניר בודק מאמצים להגיע, וזה יהיה נהדר, המנטורים יהיו, אז תחשבו, מנחי יושב על הבמה, ויושבים המתלמדים, שזה הפאנליסטים, שזה הגרעין, יושבים מולו ועושים סשן מולו, ויש את הקהל, והקהל יכול להרים יד ולשאול שאלות, אז זה למעשה הצופים, שזה ה-20, אוקיי? רק שתבינו את הרעיון, פה אתם יכולים לראות את כל הבונוסים, מה שציינתי, את אנציקלופדיית הנדלן, 500 קבצי נדלן, זירת מחירה, גישה חופשית לרעיונות, עוד בונוס שאנחנו נותנים בשלב ההשקה, זה גישה, בגלל שאתם אולי לא יודעים את מי לבחור מה וכולי, אז יש גישה גם להקלטות של כל המנטורים, גישה לפורום התמיכה של כולם, בשביל באמת להקל עליכם את הבחירה. אז בואו נתקדם, פה יש לכם גם כן את לוח המפגשים, אם יש איזשהו שינוי, זה הכל דינמי, זה הכל מתעדכן באופן אוטומטי מרשימת הוובינרים, אז במידה ויש איזשהו שינוי בזמנים, הוקדם שעה, השתנתה השעה, השתנה היום, אנחנו משתדלים מאוד לשמור על הדברים מאוד קבועים, אבל יש לפעמים מקרים שאין ברירה, שצריך לשנות, הרעיון הוא שכל מנטור מעביר את הבסיס במשך חודש אחד שלם, מתחילת החודש עד סופו, שעה קבועה ויום קבוע, פשוט בשביל לשמור על סדר, כי יש הרבה מנטורים ושאנשים לא ישכחו, הם יודעים, יום שני בשעה 8 יש להם את הסשן, לדוגמה, אבל אם יש איזשהו שינוי, אתם גם תקבלו מייל מתוך המערכת, אתם גם תראו את זה בפורום תמיכה, יהיה הודעה, אנחנו גם נשלח מיילים, וגם אתם תראו את זה פה בלוח המפגשים, אנחנו משתדלים לשמור על הכל מאוד מסודר, כמו שאתם רואים, תא לדוגמה פה בצד שמאל, כתוב שינוי בתאריך סשן, מתוך הפורום תמיכה, אז זה כבר הזדמנות להראות לכם מה זה הפורום תמיכה. אז ביקשו, תלמיד ביקש אם אפשר לשנות את הסשן, תעלה אליי את זה פה לשאלה, אז זה לדוגמה פורום התמיכה של טל. אז בואו נראה מה זה אומר פורום תמיכה. בסוף כל סשן אתם מקבלים סרווי, אתם מקבלים סקר על, על, על איך הרגשתם, האם הרגשתם נוח לשתף וכולי, אז אחר כך זה סקר אנונימי, אבל באופן כללי שהמנטור ואתם תוכלו להרגיש את התחושה, אז אתם תוכלו לראות פה שאלון משוב, אתם רואים שאלון משוב, ועד עכשיו קיבלנו פידבקים מאוד מאוד חיובים על התוכנית. אז פה לדוגמה טל נתן שיעורים, סקריפט שיחה לליד חם, אתם רואים שאנשים באים לפה ומעלים את התשובות, שיעורי בית, בכל סוף סשן. אוקיי, אז בואו נמשיך. פה יש לכם כתבות, כל מה שקשור למנטור מיינד, עולה פה, וגם בתפריט. זה הדף של ניר, אנחנו עוד מעט נתמקד בדף הזה, נשים את זה פה ראשון, בזמן שניר יסביר על התוכנית.
נראה את הדף הזה ברקע. הרשימות שלי, זה למעשה קשור למערכת ההקלטות. אתם יכולים, בזמן שאתם צופים בהקלטה, אתם לא צריכים דף ונייר, אתם רושמים הערות על הסרטון שאתם רואים, וזה נשמר לכם לפי מיקום, ואתם יכולים אחר כך להוריד את זה בתור וורד או בתור PDF, להדפיס את זה. פשוט אנחנו רוצים שיהיה לכם כמה שיותר נוח. אנחנו מכניסים גם מערכת שמתוך ההקלטות אתם יכולים לפנות גם לתלמידים אחרים וגם למנטור עצמו לשאול שאלות. כמו שאמרנו לכם, אנחנו פורום טכנולוגי עם הרקע שלי. אנחנו מנסים להנגיש את הנושא כמה שיותר. אתם רואים, יש פה פנקס רשימות. אתם לוחצים, תוך כדי הקלטה, אתם רושמים לעצמכם את הרשימות שלכם, אחר כך אתם יכולים להוריד את זה. אז זה מערכת ההקלטות, אתם רואים בסוף כל שיעור, יום אחרי זה עולה ההקלטה. אז פה לדוגמה, נלחץ על טל, מפגש מספר 2. אוקיי, אתם רואים את ההקלטה, יכולים לרשום את השאלות, אוקיי? וזה נגיש לכם, אתם משודרגים למעשה ברגע שאתם נרשמים לתוכנית, אתם למעשה משודרגים לגישה למערכת הזאת. אז זה פה. עלויות, אנחנו נדבר איתכם בסוף, והוובינר ספשייל, גם יש לכם את העלויות באתר, ויש לכם את המחיר המיוחד, אבל לא נתעכב עכשיו על מחיר, אנחנו רוצים להעביר את רשות הדיבור לניר. ניר, אתה איתנו, אני מקווה שלא הרדמתי אותך. בלילה. בסדר גמור, אנחנו איתך. טוב, אז תודה רבה על ההקדמה, וזה באמת כאילו כל מה שעברת עליו, דעתי מאוד חשוב, מאוד אהבתי את הקטע של הרשימות בסוף, כי אני במיוחד בן אדם שקשה לי לעשות כמה דברים במקביל, אז אני חושב שהשיעורים, היכולת שלנו כאילו להיות בשיח ולהיות להשאיר אתכם איתי, את תשומת לב שלכם איתי, ואחר כך אם אתם רוצים לעבור על השיעור ולרשום את ההערות, חשוב. אז הקדמה קצרה, קודם כל, ליאור, זה שלוסטיג, זה שדיבר עד עכשיו, הוא ההוגה של כל הרעיון הזה, הוא הבעלים של הפורמים, וכאילו הבן אדם הזה, אולי נראה לכם כמו איש הייטק פשוט, אבל הוא עובד בלי סוף, והוא עושה עבודה מדהימה. אני כל הזמן מנסה לדחוף אותו לצאת מהמשרה הרגילה שלו, ולהיות יזם 24/7, כי אני חושב זה יגיע, זה יגיע, כן. אז פשוט אני אשן יותר, במקום ב-5 בבוקר, אני אשן יותר. בסדר. זה יעזור, כן, זה יעזור. זהו, א', תודה לכל מי שהגיע, ואני רוצה להגיד שזו פעם ראשונה שאני בעצם מדבר ככה במחשב מול אנשים. זה מאוד מרגש. לא הצלחתי להירדם בלילה ברמה כזאת. בוא נגיד כמה תודות, בוא נגיד תודה לכל מי שפה, ענת, אבי, דן, אורלי, אליאור, גיא, דניאל, יא, מוטי, וכל החבר'ה שפה, עינת, שלמה, נתי, כל מי שפספסתי, אז ההזדמנות הזאת שניר הזכיר אתכם, אנחנו רוצים להגיד לכם תודה שאתם פה, מי שלא הצליח, יהיה ההקלטה בפורום, וזהו, לא מפריע. אז זהו, אז תודה על הקשב, קשב זה לא דבר שקל לתת היום, אז אני מעריך את זה שאתם פה, כולנו. אוקיי, אני אתחיל ברקע קטן עליי, ואחרי זה אני אכנס ככה, יעבור על כל המפגשים שלנו, יש לנו, רעיון הוא שיהיה לנו 8 מפגשי סדנה כאלה, שבהם אנחנו נעבור על כל התחומים, בעצם ננסה להקיף את כל התחומים שקשורים בקנייה של נכסים, השבחה שלהם, ואז מחירה או השכרה וכל מה שקשור בזה, בעצם השבחה של נכס על כל הרזולוציות והרבדים של זה. אנחנו ננסה, שוב, ליאור דיבר על זה ואני רוצה להדגיש, זה לא קורס, זאת סדנה, עוד לא מצאנו את השם היה מדויק לזה, אבל הקונספט פה שזה עבודה... נכון, לא, אבל מה זה מנטור מיינד? כאילו מה... מפגשי מאסטר מיינד, מפגשי כוח, מפגשי גרעין, מפגשי הצלחה. מפגשי גרעין. משהו מכל זה. אז הקונספט הזה הוא חשוב, כי בעצם אני לא, אני כן בהתחלה אהיה סוג של מדריך ומנחה, ואני אלמד אתכם ויעבור אתכם על הדברים שאני מכיר, וכל אחד ברמה האישית שלו, אבל הקונספט הוא שאנחנו נדבר, וזה יהיה מאוד אינטראקטיבי, אתם תעלו
את המחשבות שלכם ואת החששות שלכם ואת הניסיון שלכם, וגם אני בתהליך הזה בא ללמוד פה ממכם. כאילו זה לא קורס רגיל שאני עכשיו עומד ופשוט שופך אינפורמציה. יהיה פה אלמנטים פרקטיים, אלמנטים פרקטיים, בין אם זה אתם עכשיו כבר בהשקעה השנייה שלכם ואתם רוצים עכשיו עזרה בתהליך, אז כלומר אני אלווה אתכם והקבוצה תלווה אתכם, וזה משהו שהמטרה שלו להמשיך להרבה זמן אחרי זה, ובין אם זה, אתם יודעים, לעשות משהו ביחד, לי יש אינטרס כאילו להיכנס לשווקים חדשים, אז אם עכשיו אני בעצם מכשיר צוות, ויש כל אחד רוצה להתמקד באזור חדש, אז כלכלית, ביזנס, חבר'ה, אנחנו בנדלן, הכל פה זה בשביל לעשות כסף, יש אינטרס כלכלי, זה ככה אני רואה את זה, כאילו, האינטרס שלי פה, הוא אני מייצר לעצמי כאילו כוח עבודה מטורף, אז אני מתכוון לשים בזה המון, אני מתכוון להשקיע בזה המון, וגם מאוד חשוב לי שהקבוצה שתהיה, ואנחנו קצת נבחן את האנשים שנרשמים, כאילו תהיה מוכנה לעמוד בסטנדרטים שאנחנו נציב, כי לדעתי, בלי להיות completely committed, קשה מאוד להצליח בצורה רצינית. כי אם אתם לא completely committed, יש מישהו שגוזר עליכם פה, גוזר עליכם שם, והרווחים שלכם מצטמצמים. אתם צריכים לעשות את העבודה כמו שצריך, זאת אומרת, זה גם זה חשוב, זה לא שיעורי בית, זה כאילו, אתם הולכים לפתוח עסק, אתם הולכים לנהל עסק, אתם הולכים ללמוד איך לנהל עסק, זה פשוט עסק שהוא בנדלן, וזהו, נעבור על זה וניכנס להכל. אז מי אני בעצם? ולמה אני פה ומדבר מולכם? אז קוראים לי ניר שיינבין, ותכלס נכנסתי לנדלן סוג של בעל כורחי. הגעתי לארצות הברית ב-2013, אחרי שהחלטתי שלימודים אקדמיים זה לא בשבילי, פרשתי בסוף שנה שנייה. גם לא בדיוק הייתי תלמיד הכי מוצלח, אבל תמיד ההרגשה שלי הייתה כאילו לא היה לי כל כך מה לעשות עם התואר, אז החלטתי להקדים את העניינים וחיפשתי סיבה לעזוב. נורא אהבתי את הקונספט ואת הרעיון של נדלן, לא, סליחה, לא של נדלן, של הכנסה פסיבית. כמו הרבה מאיתנו, המונח הזה קרץ לי מספרים שקראתי וחיפשתי כל מיני נישות וכל מיני דברים, והרעיון שלי היה, ובעצם בשביל זה באתי לארצות הברית, היה להתעסק עם, זה היה חברת אייס קפה, והקונספט של ההכנסה הפסיבית שלה, שזה היה מכונות ברד האלה, כמו שחלקכם רואים בארומה או במקומות אחרים, ראינו שזה לא קיים בארצות הברית, וראינו שיש דרישה למוצרים מהסוג הזה, ומבחינתי, הכנסה הפסיבית הייתה כל פעם שאני סוגר לקוח ושם אצלו מכונה, המכונה הזאת מכניסה לי כסף כל חודש, כי הבן אדם מתחייב בעצם לקנות ממני הפקות כל הזמן. ואני ועוד שותף, בעצם הקמנו, אני ועוד שני שותפים הקמנו את החברה הזאת, שותף אחד עזב אותנו ממש בהתחלה ונשארנו שתיים, והחברה צמחה והבאנו שותפים, ובאיזשהו שלב הגענו, אני והשותפים הגענו לאיזשהו חוסר הסכמה, בעיקר בדבר קצב הגדילה שלנו. אני רציתי לשמור על קצב גידול יחסית סביר, היינו במקום באזור כמעט 1,000 לוקיישנים שמכרנו להם היינו, הם רצו לגדול נורא, נורא מהר, כמו שמשקיעים בדרך כלל רוצים שמשהו הולך טוב, הם רוצים לקבל החזר כמה שיותר מהר על הכסף שלכם, כמו כל מי שמתעסק בנדלן יודע, ובעצם אני התנגדתי לזה, כי הגדילה המהירה הייתה באה על חשבון ההחזקה שלי בחברה, האחוזים שלי בעצם היו יורדים, אז אני התנגדתי. ההתנגדות הזאת הובילה לזה שהשותף שלי בעצם חבר עם המשקיעים, ובגלל שהם לא הצליחו להעביר החלטה בבורד, הם פיתרו אותי. אחרי שפיתרו אותי מהחברה, סוג של נכנסתי לתקופה מאוד לא נוחה בחיים שלי, עדיין הייתי הבעלים של חלק מהחברה, אבל בעצם הייתי מנוע מלעשות שום דבר, וזה בדיוק לפני שפיתרו אותי, שכבר הבנתי שזה עומד לקרות, אז אני ואשתי, שהיא עוד לא הייתה אשתי, הייתה חברה שלי בזמנו, אלכסה, קיבלנו החלטה לקנות בית. קנינו בית, אלכסה הייתה באותו זמן, וסליחה שאני לא הצגתי, אלכסה זאת אשתי, היא השותפה שלי לחיים, בעבודה, היא מנהלת, היא הקבלנית פרסי, עם הרישיון, היא מנהלת את כל העובדים, היא כרגע במשרד פה ליד, עובדת, כמו שהיא תבין, עובדת נונסטופ, ואלכסה בעצם הניסיון שלה היא שהיא קבלנית,
בלוס אנג'לס, היא הייתה שם 5 שנים, כאילו זה מה שהיא עשתה, בעיקר מכרה עבודות וניהלה אותם אחרי שהיא מכרה אותם, קצת יותר מלמעלה, וזה היה הרקע שלה. חזרה אליי, אחרי שהסיפור הזה קרה, בעצם זה הכריח אותנו לקנות בית ראשון, קנינו בית ראשון, והדבר הראשון שעשינו, זה שיפצנו את הגראז' שהיה לנו, והפכנו אותו ליחידת דיור, והכנסנו סוחר, והסוחר הזה התחיל לשלם לנו שכירות כל חודש, והתחלנו להבין את הפוטנציאל של, של, של הכנסה פסיבית ממקום, ממקום אחר. אני מריץ קצת קדימה, התפיסה הזאת, כאילו הזה שהבנו של, יש לנו מישהו שמשלם לנו כסף כל חודש, בלי שאנחנו צריכים לעשות יותר מדי, אמר לנו, אוקיי, אנחנו רוצים עוד. נסענו לארץ, הזכרנו גם את הדירה שלנו, התחלנו לקבל עוד שכירות, ואז אני ואלכס אמרנו, אוקיי, חישוב מסלול מחדש, מה אנחנו עושים עכשיו, אנחנו חייבים להמשיך לעשות את זה. היינו בלוס אנג'לס באותו זמן, קליפורניה, מאוד יקר, לא היה לנו מספיק מזומן או משהו כדי להמשיך להתגלגל שם, אז חיפשנו את היעד הבא, וזה בעצם הוביל אותנו לטקסס. במקור באנו לפה בכלל כדי לפתוח, לא לפתוח, סליחה, באנו בכלל כדי לקנות נכס מניב. הרעיון שלנו היה, אחרי כל הסיפור הזה שפיתרו אותי, אני הייתי בבית, אלכסה הייתה מאוד מאוד חולה בגלל כל הלחץ, כי פתאום היא הייתה מפרנסת יחידה, גילו לה איזה מחלה גנטית שהתפרצה בגלל התקופה המאוד מלחיצה הזאת, ובעצם שתינו היינו תקועים בבית, אלכסה בקושי מסוגלת לזוז מהמיטה, ואני כאילו סוג של בבית מטפל בה בדיכאון כי פיתרו אותי ואני לא יודע מה לעשות עם עצמי, והתחלנו, פתחנו כאילו דוגי דייקר, והתחלנו לארח כלבים בבית, הגענו למצב שהיה לנו 25 כלבים בבית ביום, כאילו, ואותה תקופה הרעיון היה, אנחנו עושים לטקסס, עושים את הטיול ירח דבש שלנו שכבר תכננו הרבה זמן בארצות הברית של איזה חודש, חודשיים, התחלנו בטקסס, אמרנו יש עוד איזה כמה נקודות בארצות הברית שאנחנו רוצים למצוא, לעבור בהם, נקנה נכס להשקעה, נסיים את הטיול, ואז אנחנו נוסעים וקונים נכס ליד סן דיאגו, ששם אנחנו מקימים חוות כלבים. זו הייתה התוכנית שלנו. ומשם הגענו בסוף לטקסס, וראינו את הנכס הראשון, ראינו כמה השוק היה פה מטורף, ולא ראינו את זה לפני זה בלוס אנג'לס, כולו, לא הכרנו את זה, ואמרנו, פאק, כאילו, תראה, אבל כאילו בוא נשאר פה. ונשארנו, הנכס הראשון, בדיוק דיברת על המחסום של העניין השני, זה מטורף כמה זה נכון, כאילו, הבית הראשון שקנינו, לקח שנה כמעט עד שקנינו את הבית השני, אחרי זה, חודשיים אחרי זה שקנינו את הבית השלישי, ומאז בערך, טפו, כמעט כל חודש אנחנו קונים בית. כי ברגע שאתם, אין מה לעשות, זה עסק, ברגע שבונים תשתית ורואים איך הכל עובד, ומייצרים לעצמך, בסוף הכל בחיים זה סיסטם. אם אתה מייצר לעצמך סיסטם טוב, כמה שדברים שעובדים בלי שאתה צריך להיות אחראי אליהם, אתה רק צריך לארגן אותם, ובתור יזם זה קונספט מאוד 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 חשוב, של לייצר מערכות. אני, הגישה שלי בחיים, ייצרתי מערכת, אני מוודא שהיא עובדת, ואני מתקדם הלאה. ויש לי איזשהו מנגנון בקרה, כאילו שמוודא שהמערכת מתפקדת, אבל אני לא רוצה להיות במערכת הזאת. וזו תפיסה גם שמאוד מתאימה להכנסה פסיבית, כאילו, לא צריך כמה שפחות יותר לשחרר בחיים. שבאתי לארצות הברית, והייתי אחרי צבא וזה, וחשבתי שאני כל יכול, אז כל הזמן רציתי לעשות הכל בעצמי. וזה לא גישה נכונה. הגישה הנכונה היא למצוא כל אחד מהמומחיות שלו, לקרב אליכם הרבה אנשים שכל אחד טוב בתחומו, ולסמוך על אנשים שיעשו את העבודה שלהם, ואתם כל הזמן לנסות, בתור יזמים, לפנות לעצמכם את הזמן, כדי שיהיה לכם כמה שיותר זמן להשקיע במה שאתם טובים בו. וזה באמת, זוהי יזמות בעיניי. זה קצת הרקע שלי, וסליחה אם הגזמתי קצת, לא תכננתי להיכנס כל כך הרבה לסיפור, אבל יצא לי. אז שנייה, אני שותה מים. הסיפור הוא מלא דרך אגב, שעתיים ראיון שעשינו עם ניר,
בפודקאסט פאנל מומחי הנדלן, שהגישה שלו זה למנויים באתר, ומי שמצטרף לתוכנית מקבל את המנוי לאתר, אז הוא יקבל גם את זה. תשמע טוב. כן. אוקיי. בוא נתחיל ככה לדבר על התוכנית. כן, בוא נתחיל לדבר תכלס. אני אומר, בוא נתחיל לדבר תכלס, בשביל זה אנשים הגיעו. אז בוא נעבור כאילו לאיך בעצם התוכנית ייראה. הסטרקצ'ר שלה זה ארבעה מפגשים פעמיים, ארבעה מפגשים התחלתיים וארבעה מפגשים מתקדמים. שוב, הקונספט זה קבוצות קטנות, כדי שנעבוד ביחד, שזה לא יהיה מאיים. אנחנו, מי שנרשם לתוכנית הזאת, זה בעצם אנחנו הופכים לקבוצה, קבוצת כוח, קבוצת גרעין, לקבוצה שתעבוד ביחד לאורך זמן. אז מאוד חשוב לנו גם, שוב, ואני אגיד את זה כל הזמן, לראות את המחויבות שלכם. אני לא מחפש פה כאילו סתם לבזבז את הזמן שלי, הזמן שלי יקר. אני רוצה שכאילו אנחנו נגיע ואנחנו נעבוד, וכל אחד, כל אחד בתחומו, אתם תבחרו אזור ואתם תעבדו על האזור הזה, ואנחנו כל הזמן נראה עבודה שוטפת. כלומר, אנחנו ניפגש אולי 8 פעמים, אבל חוץ מהמפגשים אנחנו נהיה בקשר בוואטסאפ, ואנחנו נבדוק את ההתקדמות של כל אחד. כלומר, זה יהיה מאוד מאוד כאילו אינטנסיבי בתפיסה הזאת. אז זה למה זה גם לא קורס רגיל. מפגש ראשון. אז מפגש הראשון, מעבר להקדמה שנעשה, של מבוא כללי לעולם הנדלן, אנחנו ננסה להבין מה הרמה של כל אחד בקבוצה, כל אחד ידבר קצת על עצמו, ישתף קצת את הניסיון שלו, אם יש לו או אין לו, למה הוא בכלל יחס לתחום הזה, מה הוא מחפש בעולם של הנדלן, ואיך אנחנו נצליח בעצם להפוך את הקבוצה הזאת שתהווה לו יתרון באופן ספציפי ולא רק כוואו יש לי קבוצה, כאילו איך זה אשכרה יעזור לכם, ואנחנו ננסה לבנות את זה לפי זה. אז אנחנו מאוד חשוב שבהתחלה תבואו כבר מוכנים עם להגיד כאילו זה מה שמעניין אותי, זה הנושאים שחקרתי עליהם, בזה התעסקתי, כדי שנוכל מהשלב ההתחלתי כבר לכוון אתכם לכיוון הנכון. המפגש הראשון יהיה אחרי ההיכרות שכל אחד יעשה, שזה יעריך את המפגש הראשון קצת מעבר למפגשים האחרים. אנחנו ונדבר כמובן, מבוא לנדלן, כנס לעניין של location number one. יש את האמרה הידועה location, location, location. מה זה בעצם אומר? אז אני אמת עד לא מזמן לא ידעתי בכלל את זה, כאילו חבר שלי שבכלל סוכן נדלן בארץ אמר לי את זה, ואני מאוד מאוד אוהב את התפיסה הזאת, מאוד אוהב את המשפט הזה. location, location, location. location number one זה האזור באופן כללי. זה יכול להיות ארצות הברית, או שזה יכול להיות ניו יורק או דאלאס, זה משהו ברמה מאוד מקרו, משהו שאנחנו מחפשים, לשם אנחנו נכנסים שאנחנו מדברים על נתונים חיוביים של ממשל, מיסים, דברים מאוד כלליים, שעליהם אנחנו אומרים, אוקיי, למה נגיד בחרתי בטקסס ולא בקליפורניה? כי בטקסס הזכויות שאני בתור בעל עסק בנדלן מקבל, הרבה הרבה יותר גדולות מאשר קליפורניה, וגם המיסים, יש פה אפס מס. אז זה נגיד דברים ברמת המקרו, ה-location number one, שכאילו אנחנו צריכים להתייחס אליהם. ביחד עם נתוני הגירה חיוביים, מי עובר לאזור, למה, מה הדברים שצפויים ברמה שלה, אתם יודעים, 5-10 שנים קדימה. לא דברים שקורים עכשיו, אבל כאילו, מה המגמות שאנחנו רואים באזורים האלה, ולפי זה, יש המון אזורים בארצות הברית שהן מגמות חיוביות, כלומר זה לא חייב להיות רק טקסס, זה יכול להיות כל מקום שתחפצו בו, ואנחנו שוב, אנחנו נתעסק במציאת אזור, בלוקיישן הראשון. כמובן שהלוקיישן השני זה שוב, נכנסים יותר לרמת אזור ספציפי, עיר, עיירה, יורדים ברזולוציה, מסתכלים על בתי ספר, דברים שהם ספציפיים לאזור, ברים, מסעדות, מה הרמת חיות באזור, כמה פשע יש, דברים שהם יותר ספציפיים, וזה ה-location number 2, וה-location number 3 זה בעצם הנכס, מה שאנחנו מסתכלים עליו, ואיפה הוא נמצא ביחס, ה-location שלו, לאזור הקטן, האם הוא בקצה רחוב, האם הוא נמצא קרוב לרכבת, האם הוא נמצא באזור של השכונה שיותר קרוב לכביש הראשי, אז יש שם יותר איכות חיים, ויש שם אולי אבל קצת יותר רעש. כל הדברים האלה ואלמנטים נוספים, זה בעצם הלוקיישן השלישי. ושוב, אז המפגש הראשון התמקד
מציאת אזור, ובאופן כללי בכל הנתונים האלה שדיברנו עליהם. סוגי עסקאות, זה יהיה החלק השני של, של, של השיעור, של המפגש הראשון, ואחרי שבעצם אנחנו נדבר על איך בוחרים אזור, ובעצם כל אחד כבר יתחיל, המטרה של המפגש הזה, שבמפגש הבא, כל אחד כבר יבוא עם אזור שהוא מתמקד בו, ואנחנו כמובן נעבוד על זה ביחד, זאת אומרת, אני לא זורק לכם, לכו תמציאו אזור ותסתדרו, כאילו נעבוד על זה ביחד. וזהו. וכמובן, היי. אלכסה בדיוק נכנסה. בואי תגידי שלום. שלום. היי אלכסה, מה נשמע? איפה רואים את כולם? לא רואים. תדמייני שכאילו אין אף אחד בעצם. אוקיי. רואים אותי. אוקיי, אז זאת אלכסה, והיא תצטרף אלינו לשיעור השלישי, וכנראה גם היא תצטרף לשיעור השלישי, ובשיעור השישי אני חושב היא ממש תהיה חלק ממנו. כן, מפגש שלישי. היי וואלק. אוקיי, אז היינו במפגש הראשון, אז דיברנו בעצם אזורים, עכשיו אנחנו גם נדבר גם על, על סוגי עסקאות, כלומר נדלן, פליפים, עסקאות, מולטי פמילי, סינגל פמילי, כלומר יש המון סוגי עסקאות, אנחנו נדבר על כל הסוגים שלהם, על כל האופציות, שוב, אבל הכל מהזווית של השבחה, של העלאת value לערך. אנחנו תמיד מחפשים הזדמנות ומנתחים את ההזדמנות הזאת ובודקים מה הכלים שיש לנו להעלות את הערך של המקום הזה, וחלק מהעבודה שלנו תהיה ליצור לעצמנו קיצורי דרך, טבלאות אקסל ותוכניות, שאנחנו נוכל לקבל אינפורמציה כמה שיותר מהר על עסקאות שאנחנו חשופים אליהן. וכל העבודה שלנו, כל התהליך, אנחנו נלמד איך להשתמש בכלים, אנחנו גם נבנה אותם שהם מותאמים אישית יותר לכם ולמה שאתם מחפשים, כדי שעכשיו אתם רואים עסקה, אתם ישר יודעים טק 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 טק, מכניסים את הנתונים, אתם לא צריכים להיכנס לעבודה מסיבית של חקר, כי כבר למדנו איך לעשות את הקיצורי דרך האלה, שזה דבר שוב מאוד חשוב, וזה חלק מה שדיברתי לו בבנייה של סיסטם, של מערכות, איך כל הזמן לייעל לעצמנו את הזמן ואת התהליכי עבודה. וגם כמובן נדבר על איפה מחפשים את העסקאות האלה באופן כללי, כאילו איך אנחנו בעצם עושים את העסקאות, נעבור ככה בזריז על, על כל הדרכים שיש out there, וזה בעצם יהיה המפגש הראשון. בואו נתקדם למפגש השני. אוקיי. אז במפגש השני, זה ניתוח טובי, ואנחנו נשתמש בעצם בכל מיני מטריקות. מה זה? נשמע כאילו איזה מילה מפוצץ כזאת, מטריקות. כאילו, אני אראה לכם איך אני עכשיו שאני מקבל נכס, מה התהליכים שאני עושה כדי לבדוק מה השווי של הנכס הזה כמה שיותר מהר. שוב, time is money, כאילו אני רוצה כמה שיותר מהר ברמת דיוק הכי גבוהה להבין מה השווי של הנכס הזה, והאם בכלל יש לי עניין כאילו להסתכל שם. היום אני, ואני מקווה שחלקכם באמת תגיעו לאיפה שאני היום, אז כל הזמן במאבק האינסופי הזה להתייעלות, יש לי צוות של אנשים שאני משלם להם ממש קצת כסף בפיליפינים, והתפקיד שלהם זה כל אחד בודק בעצמו את איזה מטריקה ספציפית שאני רוצה שהוא יבדוק, והכל בחשיבה של ייעול זמן, כשאני עכשיו מקבל הזדמנות על נכס, אני ישר שולח להם, ותוך 5-10 דקות כבר יש לי תשובה למה השווי ההתחלתי, לפי ניתוח אינטרנטי של הנכס. ואין סיבה שכל אחד מכם לא ידע לעשות את זה, על האזור שבו הוא עובד. אז אנחנו ממש, בשיעור הזה אנחנו סוג שנעשה שדווינג, כאילו אני אעבור איתכם ואראה לכם כל מקור שאני משתמש בו למידע. צריך לזכור שחלק מהמקורות האלה עולים כסף, אז צריך להחליט כאילו כמה רוצים להשקיע, זה לא איזה משהו שאני משלם עליו, שאני מרוויח ממנו, אבל נגיד דבר חשוב שצריך לדעת, קומפס, אוקיי? יש כל מיני דרכים להשיג קומפס, זה כאילו comparables
של מחירות, איך אני עכשיו יודע להעריך שווי מחירה של סינגל פמילי, הדרך הכי טובה והקבלת שווי שהבית אשכרה מקבל על ידי שמי, נעשית על ידי ניתוח של נכסים בסביבה. אם יש לי בית שנמכר בשכונה X, המחיר שלו יושפע על פי המחירות של הבתים בשכונה הזאת, שנעשו, של בתים פחות או יותר סדר גודל, כלומר, אם יש לי בית של 1,000 סקוואר פיט, ובשכונה הזאת יש 5 בתים של 1,000 סקוואר פיט, וכולם ימכרו ב-$100,000, הווליו של הבית שלי כנראה יהיה באזור ה-$100,000. צריך לזכור שאפרייזל, הערכת שמאי, זה דבר רגשי, זה לא דבר מתמטי מספרי, אז גם על זה אנחנו נלמד איך אפשר להשפיע, ויש לזה משמעות עליונה, כי הבית, אנחנו, וזה בעצם הוביל אותנו למפגש השלישי, הוא מוצר. הקדמנו בזה שאמרנו שהבית, שהנדלן הוא עסק לכל דבר, מה המוצר שלנו? המוצר הסופי זה הבית. ובהתאם לסוג השקעה שלכם, הלקוחות קצה ייקבעו. כי בן אדם עכשיו שרוצה להתעסק ברנטלים, צריך לדעת מי הלקוחות קצה שלו, של הרנטלים בטווחים שהוא מחפש להשקיע, ולפי הלקוחות קצה האלה ייקבע רמת הגימור של המוצר, איך המוצר ייראה, וכל הדברים האחרים, כל הניתוחים האחרים שצריך לעשות, לפני שמוצאים כל מוצר לשוק. וזה בעצם מפגש שאלקסה תיכנס, כי הרבה מההחלטות האלה והדקויות האלה, זה העיסוק היומיומי שלה. כלומר, אם מסתכלים עליי ועל אלקסה בתור עסק, אז אני מוצא את ההזדמנויות, ואחרי שאני סוגר את העסקאות, היא בעצם מטפלת בכל השיפוץ ובכל החשיבה והעיצוב של איך אנחנו לוקחים את המוצר הזה של הבית ומביאים אותו לזה שנוכל לקבל את המקסימום החזר בהתאם לנסיבות הקיימות. ובנדלן, בניגוד לעסקים אחרים, יש לנו יכולת, האמת שאולי זה לא נכון בניגוד לעסקים אחרים, יש עסקים שכן אפשר לדעת בערך כמה דברים שווים, אבל המוצר הזה אנחנו יודעים לפני שמתחיל לבנות אותו כמה הוא יהיה שווה. זה קומפס. אז חזרה עוד פעם למטריקות שדיברתי על ניתוחים וכבר בלבלתי קצת, אז כדי לקבל קומפס מדויקים צריך לשלם כסף. לא יודע להגיד לכם בדיוק כמה, אני משלם בערך $100 בחודש, כדי להיות רשום לתוכנה שנותנת קומפס, יש דרכים להשיג את זה דרך סוכני נדלן, כלומר לא כל אחד צריך לשלם ולעשות את זה, אבל שתבינו שכאילו כמו עסק, יש הוצאות, ויש הקרבות שצריך לעשות, זה לא רק הזמן שלכם, וצריך להבין גם לאיזה רמה אתם רוצים להיכנס לזה, ואתם רוצים להיות מעורבים. מקווה שהכל בסדר, ואנחנו מתקדמים. כן, אני עובר על השאלות לראות אם יש משהו, שומעים, אוקיי, רואים דרך משהו, אוקיי, הכל טוב, אוקיי. אנשים איתנו, אני רואה... אטנטיב וזה, אנשים מאזינים, הכל טוב. אוקיי. Okay. טוב, מפגש רביעי. אוקיי, מפגש רביעי. אז מפגש רביעי זה בעצם מפגש של בניית צוות. כמו שדיברנו קודם, עסק. אתם הולכים להקים אופרציה, כל אחד שכאילו עכשיו הולך לעבוד במקום מסוים. הולך להיות לו את הקבלנים שהוא יעבוד איתם, הולך להיות לו את הבוץ שהוא יעבוד איתו. כל אחד יקבל, יהיה לו את הברוקר, את הסוכן הדלן שלכם, את השרברב, יהיה לכם אופרציה שלמה, את העורך דין, את הרואה חשבון, כלומר, אופרציה שלמה שאתם תבנו ואתם תתחילו לבנות ואני אראה לכם איך לבנות, כדי שבכל סיטואציה, בכל סנריו, יש לנו למי לפנות ועם מי לעבוד ואיך לעשות. אתם הולכים לנהל את כל הדבר הזה מרחוק. ומאוד חשוב, גם אני כאילו שאני נמצא פה בארצות הברית, אני אומנם נמצא בטקסס, אבל כל העבודה שלי נמצאת על שלט רחוק. אני משתדל כאילו כמה שיותר, שוב, עניין של ניצול זמן. חשוב לנצל את הזמן, וככל שאתם נוסעים פחות באוטו, יש לכם יותר זמן במהלך היום. אני משתדל שפגישות יהיו ככה, ואתם, אין לכם כל כך ברירה, אבל אנחנו, הדרך העבודה שלי בעצם תעזור לכם ללמוד איך לנהל מרחוק
ואיך להתעסק ולמצוא ספקים מרחוק. עכשיו, המציאת ספקים והארגון של כל הצוות הזה זה השלב הראשוני, וזה השלב יחסית הקל יותר. הקושי זה איך לשמור על האנשים האלה לאורך זמן, ואיך לנהל מערכות יחסים, משהו שיהיה חשוב לי להתמקד בו, ואני לא מתכוון לפגוע באחד המסעים, אני אומר איזה משהו לא נעים, אבל הגישה הישראלית היא טובה ויש לה הרבה יתרונות בעולמות העסקים ובעולם הנדלן, בעיקר בגלל שאנחנו go-getters ואנחנו יודעים לעבוד, אבל יש גם הרבה חסרונות שצריך לדבר עליהם וצריך להבין אותם, וגם אני לפעמים מתנהג בצורה מאוד מאוד כאילו עדינה ועדיבה, ולפעמים צריך להיות כאילו קצת יותר ארס, ואפשר לעשות את זה וזה בסדר, לפעמים זה חשוב גם, אבל לדעת מתי, להבין כל סיטואציה, כל אינטראקציה בחיים, שוב, זה עניין של מה יש לי להרוויח, מה יש לי להפסיד, ואנחנו נדבר על זה הרבה, על כמה חשוב, כמה, אנחנו הרבה פעמים מובלים על ידי החששות שלנו בעסקים, וכמה החששות שלנו עלולים להתפרש על ידי הצד השני כחוסר, כזלזול או כחוסר כבוד, וכולנו יצרים רגשיים, כאילו הרבה אנשי עסקים, ואני כל החיים גדלתי וראיתי כאילו אנשים מצליחים, כאילו זה אנשים שהם קרים והם לא נותנים לרגשות שלהם להשתלט עליהם, ואני כאילו פחות מאמין לנישה הזאת, אני כאילו אומר, כולנו יצורים רגשיים, בוא נקבל את זה, ובוא נתייחס אחד לשני כאילו, כמו שאנחנו רוצים שיתייחסו אלינו, כי זה פשוט הכי כלכלי, באמת כאילו זה מבחינת כסף נטו, אנשים עובדים יותר טוב, התפוקה יותר טובה, שכאילו חבר'ה שמחים, ואם אתם תצעקו על בן אדם, אני אומר לכם את זה, אני חווה את זה על עצמי, תצעקו עכשיו על ספק שלכם בטלפון, גם אם הוא טעה, וגם אם אתם חושבים שהוא עשה איזה משהו, ולא לשאר לבוא ולהאשים, אף אחד לא מחפה, הטבע של בני אדם זה לא לנסות לדפוק, כאילו, הטבע של העסקים בארצות הברית זה עסקים מתמשכים, וברגע שברור שיש תמיד את ה-20-10% שכאילו שהם לא בסדר, והם נוכלים אולי, אבל אל תבואו בתפיסה הזאת שכולם כאלה. תיתנו לכל אחד את ההזדמנות שלו, במיוחד אם קיבלתם עליו המלצה הזה בכלל, תתייחסו אליו בכבוד, כי אנשים שתייחסו אליהם בכבוד, שכיף להם לדבר איתכם, ירצו לעבוד קשה בשבילכם, ירצו לתת את האקסטרה מייל, כי הם מבינים שזה כיף וזה שווה, ובמיוחד, במיוחד שהם רואים כסף, כאילו שגם על זה צריך לדבר, שהדיבורים היפים וה... אתם יודעים, עכשיו אתם באים ועושים, כאילו נוסעים לעשות איזה פוזה על איזה קבלן כדי שיתן לכם מחיר טוב, הדיבורים האלה צריכים להיות מגובים במעשים, כי אחרת כאילו, מה עשיתם בזה? אנשים רוצים, אנשים לא באמת ייתנו לכם את ההנחות, את העסקאות הכי טובות, עד שהם לא יראו כמה עבודה אתם נותנים להם. וזה אני אומר לכם מניסיון, אז חשוב כמה שיותר מהר, והלוואי והייתי משכנע את אלכסה לעשות לכם על זה גם שיעור, אבל על כמה זה חשוב. כמה זה חשוב, המערכות יחסים עם הספקים. אין לי... I can't stress it enough. המנטליות השונה של אמריקה. כן, זה באמת, בתור ישראלים שעברו לאמריקה, לוקח זמן, בהתחלה ישראל, קשה להוציא את השכונה מהישראלי, אבל לאט לאט אנחנו מבינים שאין מה לעשות, אנחנו חייבים לשנות את המנטליות ולהתאים את עצמנו, ואם אנחנו רוצים באמת להתקדם פה. זה באמת נקודה מאוד חשובה, וזה נהדר. נהדר שאתה מתמקד בדברים האלה, גם בחלק מהמהלך של המנטורינג, וזה לא רק איך לבנות ולבחור חומרים, זה גם איך לגרום לאנשים לבוא ולהבין שהם עובדים עם מדינה, עם מנטליות שונה, מדינה זרה, ומי שגר בישראל, וזה באמת מרכיב קריטי בהצלחה שלנו. לגמרי. Okay. עכשיו בוא נעשה אתנחתא קלה לפני שאנחנו עוברים לשיעורים המתקדמים, יש שאלה מהקהל, אני מרגיש כמו המנחה פה דן שילון כזה. אוקיי, אז האם אתה מוכן לקבל את השאלה ניר? אתה... אפשר להקריא בשבילך את השאלה? כן, אני לא בטוח שאני מקבל, אני רואה... אוקיי, אז יש לנו שאלה מדניאל. לי יש שאלה. האם פליט מתאים למי שאינו גר בארצות הברית? האם זה דורש מאיתנו להיות בארצות הברית למשך תקופה ארוכה? והאם ההשקעה שווה את זה לאחר הניקוי כל ההוצאות על ויסות, מגורים וכו'? אוקיי, אז מי שאל את השאלה הזאת? דניאל בניסטי. דניאל בניסטי, אז קודם כל, אחלה שאלה,
חשש מאוד לגיטימי. תודה דניאל על ההשתתפות, קיבלת כבר שתי נקודות. אז באמת כאילו, מבין את החשש, וזו שאלה שגם אני שאלתי את עצמי הרבה, ואין לי תשובה חד משמעית להגיד לך, כן זה עובד, לא זה לא עובד. זה כמו לשאול כאילו, אם עכשיו אני אפתח מסעדה, אם היא תצליח, כן או לא. זה תלוי פה כל כך הרבה גורמים, ואני מאמין, ובדרך שאני עבדתי עד עכשיו, אפשר לנהל דברים על שלט רחוק. למצוא עסקאות זה קשה, יש המון תחרות, יש המון אנשים שעושים את זה, אבל אם מוצאים את הנישה הנכונה, וזה גם יהיה חלק המטרה של הסדנה הזאת, שכל אחד מכם ימצא את הנישה שלו, הנישה זה גם יהיה האזור, אבל גם יהיה הדרך שבה אתם עובדים, והכמות של עסקאות שאתם עושים, ואיך שאתם מממנים אותם, כל אחד ימצא את הנישה הספציפית שלו, ולפי הנישה הזאת, אתה או אנחנו או אתם תחפשו את העסקאות שהכי מתאימות. עכשיו אנחנו ננתח וננסה להבין. לעסקה יש כל כך הרבה נקודות סיכון שאנחנו צריכים להבין, ושום עסקה היא לא תשובה של כן ולא. כל עסקה יכולה להיות מוצלחת. שאלה מה הקריטריונים שלנו להצלחה. אחרי שבסדנה אנחנו נקבע את הקריטריונים להצלחה, ואחרי שאתה נעבוד ונדמה, או שאפילו באמת תשקיע במקום מסוים, כן, הדרך הזאת אפשרית, אני עושה אותה, אני מרוויח ככה כסף, ושוב, אני רוצה להראות לאנשים אחרים, איך אפשר להרוויח ככה כסף. זה בסוף. The bottom line here is, we all want to make more money. כולנו רוצים להרוויח יותר כסף. אתם עכשיו משלמים על סדנה, שתקנה לכם כלים, ואתם משלמים בעצם על הזמן שלי, כדי שאני אעזור לכם, ולמד אתכם את הכלים שאני כבר בזבזתי 3-4 שנים כדי לייצר, אז אתם עושים, זה הקיצור דרך שלכם, הלוואי והייתי עושה את הקיצור דרך הזה בהתחלה, אבל עם הקיצור דרך הזאת עדיין יש עבודה שצריכה לעשות, ובלי העבודה הזאת אי אפשר להתקדם, לגמרי אפשרי, זה לא מבטיח הצלחה, אבל yes it's there, and I'm here to prove it. יפה. אוקיי, אז נעבור למפגשים המתקדמים. אוקיי, אין איזה עוד איזה שאלות? אין כרגע עוד שאלות, בטח יהיה בהמשך. סגור. תרגישו חופשי לכתוב פה שאלות, וכמו שאתם רואים, נעשה אתנח תקלה ונענה על שאלות. אוקיי. טוב, אז אנחנו היינו במפגש, סיימנו מפגש רביעי, בין המפגש הרביעי שבעצם המפגש סיום של המפגשים הראשונים, אנחנו נעשה איזושהי עצירה, ובעצם ננסה ככה לראות שאנחנו כולנו באמת מתקדמים, ואנחנו ננסה לקבל גם ממכם איזשהו משוב, כדי להתאים באמת שהשלב הבא יהיה אפילו יותר טוב מהשלב הראשון במונח, בהבנה של לאן אתם רוצים להגיע עם הקורס הזה, או סליחה, לא עם הקורס, עם הסדנה. אוקיי, אז המפגש החמישי, אנחנו ממש ניכנס לרזולוציות הקטנות של איך להעריך שווי שיפוץ מאלף ועטף. איך לנתח חלויות פרויקט מכל זווית אפשרית, אנחנו ניכנס לכמה דברים עולים בכל דבר, אתם תבנו לעצמכם טבלאות ומחירים שמעודכנים על פי האזור שאתם תבחרו לעבוד בו, חשוב לזכור, כאילו מחירים מושפעים מכל מיני דברים, גם הלייבור, גם החומרי עבודה, אז אנחנו בעצם, שוב, נייצר לעצמנו כלים שיעזרו לנו לנתח ולעבוד מהר יותר. דבר שחשוב לנו לדעת זה איך אנחנו עושים עכשיו ניתוח שווי, זה א', אגב, זה דבר שלוקח זמן, ניתוח של א' ועטף, זה יכול לקחת כמה ימים, לפעמים גם כמה שבועות, תלוי בגודל הפרויקט. שוב, אנחנו נבנה לעצמנו כלים שיעזרו לנו לעשות את זה. זה יהיה בעצם המפגש החמישי. המפגש השישי יהיה שוב מפגש עם אלכסה. אנחנו ניכנס לבחירת חומרי עבודה. איפה קונים? איך קונים, איך מתעסקים עם ספקים, איך משיגים מחירים יותר טובים, מה,
החומרי העבודה שאנחנו רוצים לעבוד איתם, בהתאם לתקציב שיש לנו, בהתאם, זוכרים מהמפגש השלישי, הבית כמוצר. אז אנחנו ניכנס יותר לעומק של איך בדיוק למצוא את המוצרים האלה, זה גם דברים שמשתנים, הרבה פעמים אנחנו נפעל בהתאם למה שיש בשוק. הספק שלנו בדיוק שלח לנו הודעת, שמע, שולח לכם תמונה, יש לי את הרצפות האלה בחצי מחיר. יכול להיות ששווה לכם לבדוק מה האופציות שיש לכם מבחינת עיצוב, וזה משהו שאלקסה תראה לכם איך היא עושה. עכשיו קיבלנו הזדמנות שיכולה להוזיל לנו עבודה, במקום לשלם עכשיו על רצפות $20,000, אנחנו יכולים לשלם עליהם עכשיו $10,000, עונה, זה יכול להיות משהו משמעותי מאוד. ולכן אנחנו נבדוק האם עם הרצפות, סתם, אני סתם זורק דוגמה, כן, אבל האם עם הרצפות שכרגע יש לנו בשוק, איך אנחנו יכולים לעצב את הבית, ושזה, שוב, יתאים לסטנדרט, ויוכל להוזיל לנו את העלות, כדי שבסופו של דבר נעלה את התשואה שלנו. זה גם כל מיני אלמנטים שאנחנו נראה ונלמד, כי שוב, זה עוד דרכים שבהם אתם בסוף חוסכים כסף. וחוסכים כסף זה אומר שאתם מרוויחים יותר כסף בלונג רן. זה לא תמיד נכון, חיסכון לא צריך להיות המרכיב המוביל שלכם, רווח צריך להיות, אבל לפעמים חיסכון, המשמעות שלו היא רווח. לא תמיד, אבל יש סיטואציות מסוימות שכן. בואו נתקדם, ליאור נתקעת לי קצת. הלו? כן, אני פה. אוקיי. אז בואו נמשיך. מפגש שביעי. אנחנו ניכנס לעומק של כל הדברים שאנחנו צריכים כדי לנהל את העסק שלנו מהבית. נדלן, עסק, מורכב, אמרנו כמה פעמים ואני אמשיך להגיד, ואנחנו צריך לעשות אותו תפעול מלא, אדמיניסטרטיבי, הנהלת חשבונות, מיסים, דוחות, ניהול של עובדים, ספקים, תוכנות שצריך לשלם עליהם מדי פעם, הוצאות וכולי, ואנחנו ממש נלמד, שוב, מהניסיון שלי, אני לא הולך להמציא פה חוקים, וכאילו, כמובן שכל דבר שאני למד, יש לו בטח איזה מיליון דרכים אחרות לעשות אותו, ובסוף כל אחד מכם, כאילו, אני בטוח שיקח קצת, יביא קצת מאצלו, יביא קצת ממקומות אחרים, אולי מעוד חבר'ה שכאילו יהיו איתנו בקבוצה, ויפתח וגדל את הנישה שלו. ככל שזה יהיה יותר שלכם, ככל שאתם תבנו את זה יותר בהתאם לאיך שאתם אוהבים לעבוד, יהיה לכם יותר טוב, וזה יאפשר לכם קרקע פוריה לעבוד הרבה יותר מסודר לאורך הדרך. כאילו, זה יגרום לכל לזרום יותר, זה יחסור לכם כאבי ראש ושיגעונות, כאילו, אז שוב, הנישה שלכם ולבנות אותה, זה משהו שאני ממש ממש אקפיד עם כל אחד בקורס, עוד פעם אני אומר קורס, עם כל אחד בסדנה. זהו. יפה. מפגש, רגע, אני... כן, יש לנו עוד מפגש אחד שלא עברתי עליו. כן. ואז ניקח עוד שאלה, שזה, נחכה, נעבור על כל המפגשים וניקח עוד שאלות. סגור. רגע, קיבלתי פה איזו שאלה. שאלה של גיא. אני מציע שנסיים את המפגשים ואז נוכל לענות בכיף על שאלות. אוקיי, לא, פשוט גם אני התחלתי, קיבלתי פה עוד שאלה, אז עכשיו גם ראיתי. סליחה. כיף. מפגש שמיני. אז סיימנו את השיפוץ. ואנחנו עכשיו רוצים להכין את הנכס כמה שיותר מהר למכירה או להשכרה, ואנחנו בעצם במפגש השמיני נעבור על כל מה שקורה מהרגע הסיום של השיפוץ, שבאמת, בעצם גם הרגע הסיום של השיפוץ הוא לא באמת נגמר, ותכף אני גם אסביר למה, ועד הרגע שבו אנחנו מוכרים את הבית. עניין המכירה או השכרה הוא מאוד מאוד חשוב כאילו להיות אפקטיביים בזמן, ויש, אנחנו ממש נייצר לעצמנו מערכת של כאילו דברים של 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, של דברים שצריך לעשות ברגע שסיימנו את השיפוץ, כדי לא להגיע למצב, בהשכרה זה אולי טיפה פחות קריטי, אבל במכירה הזמן הוא סופר קריטי. זה גם נתון שעובד לרעתך כשאתה עכשיו בא למכור את הבית, כי אתה לא רוצה שהבית יישאר יותר מדי זמן על השוק, זה גורם לאנשים לשאול שאלות, אתה רוצה
תמיד השאיפה שלנו למכור את הבית כמה שיותר מהר, ואתה רוצה לעשות סטייג'ינג ברמה גבוהה, אם זה מתאים לסיטואציה, לא תמיד עושים סטייג'ינג, אבל אנחנו מאוד דוחפים לזה, וגם זה משהו שאפשר למצוא לו עלויות זולות אם עובדים נכון. אנחנו רוצים שכל הדברים הקטנים שעכשיו כל רכישה של בית בארצות הברית נעשית עם אינספקטור. אינספקטור זה מישהו שבא, וצלחו לי על אני לא הולך להגיד את המילה הזאת, אבל עובר לכם על הבית וקורח אתכם, כאילו מכל דבר קטן, כל דבר קטן כאילו מכניס, זה פה לא סדר, זה לא פה סדר. כדי למנוע את זה שעכשיו האינספקטור יביא דוח מפחיד למי שעכשיו בא לקנות את הבית, אתם רוצים לפני זה כבר לדעת מה כל הבעיות ולטפל בהם, שלא תתחילו, הסוכנת שלי אומרת to backstep, קוראת לזה to backstep, כאילו להתחיל ללכת אחורה. אתם רוצים שכאילו הדבר ישטוף, כי זה עובד הכי נכון מבחינת התהליך של המחירה, וזה מאוד מאוד חשוב שנביא את כל השלבים, עבודה עם הברוקר, איך מביאים את הסטייג'ר, איך עושים את האינספקשן, מה זה סרווי, מה זה פה, מה זה שם, כל השלבים האלה, כדי שנבין כמה זה חשוב להיות מהיר ואפקטיבי בשלב הזה, וזהו, זה בעצם מסגור לנו ככה את התוכנית ברמה הלימודית, כמובן שבמפגש הזה גם נעשה מפגש סיכום, ונדבר גם על כל אחד איפה הוא באותו שלב, ומשם אנחנו בעצם ממשיכים לעבוד כקבוצה לכל דבר, כאילו זה לא נגמר שמה, וליאור תכף ירחיב יותר על איך זה בפרקטיקה יעבוד, וכמובן שאנחנו גם רוצים לשמוע עוד שאלות. אז בואו רגע תראו קצת את ניר ואלכס בפעולה, שתראו את הנפשות הפועלות אחורי הכל. כמובן שזה עכשיו בקושי זז, אז נדלג, אז הם יכולים אחר כך לבוא ולראות פה, יש לכם פה שאלות ותשובות בכלל באופן כללי על התוכנית, גם התוכנית של ניר ספציפית, הבסיס, מתקדם, וגם שאלות נוספות. בואו ניקח עכשיו שאלות מהקהל. גיא כהן, דבר ראשון, כל הכבוד למי שעוד פה איתנו, אנחנו שמחים, אנחנו רואים מענות, מדהים שאותו אנשים שהתחילו עד עכשיו פה, זה אומר שיש עניין בתוכנית, זה אומר שאתם כנראה אוהבים את מה שאתם רואים, אוהבים את מה שאתם שומעים, ואנחנו מאוד שמחים לקבל שאלות. כל הרעיון הזה הוא חדש, חדשני, וכמובן בגלל זה אנחנו עושים את המפגש היכרות הזה. אם זה היה משהו שהוא מאוד טריוויאלי, לא היה צריך מפגש היכרות ושאלות וכו'. אוקיי, אז גיא שואל שתי שאלות. האם אתה התמקדת רק באזור ספציפי שאתה עובד בעוד אזורים? וכמו כן, מה ההגדרה שלך לעבודה מרחוק? האם אתה לא מגיע בכלל לנכסים בהם אתה מבצע את ההשבחה? אוקיי, אז גיא, קודם כל תודה על השאלה, שאלות טובות. ותודה בכלל שאתה איתנו. אז תודה לכולם. כן. תודה לניר, לאלקסה, לפורום, לעולם. אז אני התמקדתי רק באזור ספציפי שאני עובד על מספר אזורים, אז התשובה היא שאני עובד על מספר אזורים, אני גם עובד בלוס אנג'לס, בקליפורניה, אני גם עובד בטקסס, יש לי גם השקעות שאני מתעסק בהן באטלנטה, בצורה מאוד מאוד פסיבית, ואני שואף, שעיקר העבודה שלי תעשה אונליין, אני אשקר אם אני אגיד שזה מה שקורה, כאילו יש הרבה נכסים שאני מנהל כי אני פה ופה זה עיקר העבודה שלי, אבל אני לגמרי לגמרי עובד על שלט רחוק, וננסה לצמצם כמה שיותר, ואני גם כבר עונה לשאלה הבאה שלך, מה ההגדרה שלי לעבודה ומרחוק, אז כן, יש הרבה נכסים שאני, והאם אני מגיע, אם יש נכסים שאני לא מגיע אליהם, אז כן, יש נכסים שאני לא מגיע אליהם, יש לי צוות שכאילו מבצע בשבילי את כל העבודה, והרבה פעמים זה מספיק לי. כמובן שאם זה יהיה השקעה מאוד מאוד יקרה של מיליון דולר עכשיו, אז כן, אני לא אספיק שאני אשלם על מישהו, אני כאילו אלך לשם. אבל באופן כללי זה שאלה של רמת סיכון, וכמה כסף אנחנו מוציאים. אם עכשיו אתה נכנס לאזור, סתם אני מקצין, אבל הולך לי עכשיו לאיזו השקעה של הגג של הגג שלה היה 50 אלף דולר, אז באחוזי רווח שיהיה לך שם כנראה של, ואם זה אזור רחוק, אין לך מה להגיע לשם, כאילו זה בזבוז זמן, בזבוז כסף, אתה צריך להיות מסוגל להכיל צוות בצורה מספיק חזקה, ואנחנו נעשה את זה, במקום שבו לא נמצא מישהו. אם זה משהו שאתה לא מוכן לעשות, כמובן ש
יש הרבה מלווים שאני יכול להמליץ, אתה גם מן הסתם תהיה מוזמן לעבוד איתי באופן אישי, אבל השאיפה שלי היא דווקא כן להראות לכם איך לעבוד על אזור חדש, וזה גם אינטרס שלי באופן אישי, כי אני רוצה ביחד איתכם להיכנס לאזורים חדשים, שכרגע אין לי דריכת רגל בהם. אז העדפה שלי היא דווקא להוביל אתכם לאזורים חדשים, וביחד איתכם לחקור אותם ולהגיע אליהם, זה אומר למצוא את הבוץ שלנו גם, שיהיה בן אדם שאנחנו נסמוך עליו באזור הזה, שיראה לנו את כל הדברים, יצלם לנו, יעביר לנו אינפורמציה, זה תהליך, זה לוקח זמן, זה לא לוקח איזה שבוע, שבועיים, זה עוברים, עובדים עם הרבה אנשים, מנסים לקבל הרבה טעימות מכל מיני סוגי עובדים, ולאט לאט מתחילים לעבוד, וזה, שוב, זה לוקח זמן, זה תהליך, אבל ככל שמתחילים יותר מהר ועושים את זה יותר מהר, אז ככה גם נכשלים יותר מהר, וככה גם בסוף מצליחים יותר מהר. יפה, תודה רבה, ויש לנו שאלה נוספת, ואני מאוד שמח לראות פה את הגיוון של השואלים, בדרך כלל יש איזה אחד ששואל את כל השאלות, אני רואה שיש פה באמת עניין של הרבה חבר'ה, דניאל וגיא ועכשיו אלעד, אלעד כבר שואל שאלות כאילו הוא כבר בתוך המנטור מיינד, הוא כבר שואל שאלות של תכלס, אז אני לגמרי רואה איך הוא כבר משתלב בעניינים, אוקיי, הוא שואל, כאשר אתה עושה פליטי, כמה מקדמי ביטחון אתה לוקח כאשר אתה בונה תוכנית עבודה? כמו כן, האם יש סוג נכסים מניסיון שלך שיותר מומלטים לפליפים, לדוגמה 4 חדרים, יותר מ3 חדרים? תודה רבה, אלעד. אוקיי, מה קורה אלעד? תודה רבה על השאלה. אז כשאני עושה פליפים, כמה מקדמי ביטחון אתה לוקח? זה מאוד תלוי. בדרך כלל אני מנסה לקחת... כל מחיר שאני מקבל מספק, כלומר שזה לא מחיר שאני בודק עכשיו או איזה משהו שאני קונה, אז אנחנו נשים תמיד לתת לזה באזור ה-10% מעל המחיר שאנחנו מקבלים ממנו, ותמיד, תמיד, תמיד אנחנו מצירים לעצמנו מיסלניה של לפחות עוד איזה 5% בעבודה. שוב, פרויקטים שיש לי פחות ניסיון בהם, כי אתה יודע, לא עשיתי הכל, אז אני בדרך כלל אתן מקדמי ביטחון יותר גדולים, פרויקטים שאני מאוד מנוסה בהם, כמו נגיד... הניסיון הכי גדול שלי זה שיפוץ לטובת שכירות. אז עם הפרויקטים האלה, אז אני יודע, נותן מקדמי ביטחון בדרך כלל הכי נמוכים, כי יש לי כל כך הרבה ניסיון, שאני יודע כאילו מה הגבול, ואני לא צריך להמציא לעצמי עוד מקדמי ביטחון כדי להרגיש את כדי להרגיש יותר בטוח. בעסקה עכשיו שאני עובד עליה, של אנחנו עכשיו בונים איזה טאון הומס, קנינו איזה שטח, ואנחנו מורידים את הבית המרכזי, ואנחנו נבנה 4 טאון הומס, אף פעם לא בניתי טאון הום, לכאורה זה משהו שהוא מאוד דומה בין בניין לבית פרטי, אז אני לא יודע להגיד כאילו שבדיוק כל שלב בתהליך כמה הוא יעלה, אז אני לוקח יותר מקדמי ביטחון, שוב, הרוב אותו דבר, אבל יכול להיות שבגלל שזה טאון הום ויש דרישה שונה מהעירייה לאיך לבנות דברים מסוימים, אז... אני לא יכול לבדוק הכל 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 מראש, ולכן אני אתן לסיפור כזה יותר מקדמי ביטחון. מי שבאמת מבחינת מושגים לא יודע מה זה טאון הום, אז יש בית שהוא דיטאץ' מה שנקרא, הקירות שלו לא מחוברים, יש בניין שזה מה שאתם מכירים בישראל, וטאון הום זה למעשה משהו בין לבין, כמו שניר אמר, זה כמו בתים שיש להם קיר משותף, שבית ועוד בית ועוד בית ועוד בית, שפשוט יש להם קיר משותף, ורק 2 מהם הם... חצי דיטאץ', כל השאר זה fully attached, זאת אומרת, שתי הקירות מחוברים, אז זה היה כבר מושגים קצת יותר טכניים. אוקיי, בוא נראה אם אנחנו עדיין פה, וואו, וואו, חבר'ה מתעוררים. אני גם רוצה לענות, היה לך עוד שאלה. כמו כן, האם יש סוג נכסים מניסיון שלך שיותר מומלצים? נכון, נכון, נכון. 4 חדרים מומלץ יותר מאשר 3 חדרים? מהניסיון שלי, שוב, צריך לזכור שזה מוצר, שבסוף יש לו קונה אחד ויחיד. כלומר, ושום מוצר, ובכלל במוצרים אנחנו אנשים, ובתרבות הצריכה האמריקאית בכלל נורא אוהבים נובלטי, ונורא אוהבים לחשוב כאילו יש לי משהו שהוא מיוחד, שאין לאף אחד אחר, אבל אני גם באיפשהו כן רוצה להיות כמו כולם, ולא יותר מדי שונה. להגיד לך תמיד מתי יותר נכון לבנות 4 חדרים או 3 חדרים, קשה לי להגיד. אני באופן כללי כשאני בונה מבנים, בתים גדולים, אני אוהב שיש יותר מ4 חדרים, היום באזור שאני נמצא בו ובאזורים שאני מכיר ועובד בהם זה מבוקש. קצת שאלה אם עכשיו אני אכנס למרכז העיר בניו יורק, כאילו אני לא יודע להגיד לך אם שם יותר נכון לבנות שם 4 חדרים או 3 חדרים, עד שאני לא אכנס לשעות.
אז זהו, ומצד שני אני גם יכול להגיד עוד דוגמה שלא לי לראש, שכשאני בונה בניין, אני באזור נגיד עם מסעדות של אנשים יותר צעירים, אז כן יכול להיות שאני אשאף להביא יותר דירות של שתי חדרים, אבל תכלס, בסוף זה שאלה של כמה כסף כל דבר מכניס, ורואים את זה על פי קומפס. אם כל הקומפס בשכונה היו ארבעה חדרים, ומכרו אותם, ואתה רואה שיש לזה השפעה על המחיר, הייתי לוקח את זה בחשבון. באופן כללי, לדעתי תמיד עדיף יותר על פחות, אבל זה בסוף בן אדם שקונה בית, הוא לא קונה השקעה, הוא קונה בית. הוא בא, הוא רוצה שהבית יגרום לו להרגיש, אני בבית. וככה מוכרים בית. מוכרים למישהו את ההרגשה שאיך שהוא נכנס לתוך הבית, זה שלו. וכדי למכור למישהו את ההרגשה הזאת, יש המון המון דברים שאנחנו עושים, זה כל המאחורה, כדי להביא את האיש הזה לנקודה של, הנה, הוא קיבל את ההרגשה הזאת. האיש והאישה, האיש והאישה, חשוב להדגיש. כן, לא תמיד יכול להיות שתשובה חד משמעית למה עדיף 3 או 4, זה השורה התחתונה. כן, יפה. אוקיי, שאלה נוספת, יהב שירזי. היי, האם בתור ישראלי ללא גרין קארד, יש משמעויות שעשויות להפוך את העיסוק הזה ללא כדאי מבחינת מיסוי, הלוואות, פיתוח של עסק? או שאלה מאוד ספציפית מבחינת מיסוי, אז אני... אלא אם כן אתה רוצה להרחיב על זה, אבל זה הרבה שאלה לרואי החשבון, אני מניח? אני אנסה לענות. א', תודה יאהב על השאלה. וכן, זו שאלה טובה, כי אני מניח שלא מעט ישראלים אין להם גרין קארד, וגם לא בהכרח תכננו להגיע לארצות הברית. המטרה היא עוד פעם, שלא תצטרכו להגיע לפה. אם כן תרצו להכניס את זה לחלק מהסיפור, וזה כמובן, אפשר לעשות את זה. אבל הקונספט פה הוא כן לנהל עסק שלם מהבית. להגיע לפה זה בזבוז זמן, כאילו, אחלה, זה יכול להיות טיול חד פעמי, פעם, פעמיים, אבל בגדול כאילו, אתם רוצים כמה שפחות שהדבר הזה יעבוד בשבילכם, ולא שאתם תצטרכו לעבוד בשביל זה. ישראלי... דרך אגב, אני רוצה להזכיר לדבר הזה שהכנסנו לתוכן התוכנית הזאת, בשביל להפוך אותה גם ליותר מעשית, פעמיים בשנה, המנטור מאפשר מפגש, שאתם כמובן טסים ולוקחים מלון, אבל סיור באזור והסבר, אז אנחנו מרכזים את זה לפעמיים בשנה, בשביל לא לנחות על המנטור כל חודש. אז כל הבוגרים של התוכנית, מי שבוגר את המסלול המתקדם, יכול להגיע ולראות בתכלס איך המערכות חימום, ואיך הסיידינג, ואיך נראה בתים, ואזורים והכל. אז זה גם משהו שאתם מקבלים בתור בונוס בתוכנית הזאת, וסליחה להפרע את השאלה. כל טוב. אז שוב, אני לוקח צעד אחורה, אני לא רואה חשבון, אני לא עורך דין, אני לא יועץ מס, אני מדבר מניסיון וממה שאני מכיר. ומומלץ לפני שעושים פה איזה משהו, להתייעץ איתם בסיפור הזה. אבל, יש הרבה ישראלים שעושים את זה ללא גרין קארד, אפשר לעשות את זה, זה חוקי, ארצות הברית מעודדת את זה, איזה סיבה יש למדינה להגיד, לא, אני לא רוצה שאנשים ישלמו כסף מחוץ למדינה, כלומר זה מכניס כסף לארצות הברית, לכולם יש אינטרס שזה יקרה, ואני אגיד לכם יותר מזה, אם אתם משקיעים מספיק, אתם גם יכולים לקבל גרין קארד, או ויזות מסוימות. יש ויזות, כן, נכון. אני יכול להגיד את הצד שלי, 90% מהמשקיעים בישראל אין להם גרין קארד, אפילו לא היום בארצות הברית, חלק באו לארצות הברית, חלק לא. הייתה כתבה ש-2.9 ביליון דולר הושקע על ידי ישראלים ב-2019 בארצות הברית, ואני יכול להבטיח לכם שרובם, אני לא אגיד ככולם, אבל רובם בלי גרין קארד, אולי ויזה לארצות הברית, והם עושים וקונים ומרוויחים, ובואו תגיד לישראלים שקנו פה ב-2013 ו-2014, ואני שמח שאני הייתי בתקופה הזאת פה וקניתי, אז בואו תגיד להם שהרווחים שלהם זה לא רלוונטי, גרין קארד, לא גרין קארד, כסף זה כסף, וזה שהנכסים שלהם עלו והשתבחו, וכל הסחירויות שהם קיבלו כל השנים האלה, זה בהחלט אפשרי, ואנשים, אם אנחנו כן נכנסים לרזולוציה, אתם יכולים מאוד מהר על ידי רואי חשבון להוציא מספר, מה שנקרא מספר מס, ITIN, לפתוח חברת LLC, בלי להיות תושבי ארצות הברית, וכל הרווחים נכנסים תחת החברה הזאת, אתם יכולים תחת פרטי, תחת מתקדם, זה פחות רלוונטי לתוכנית הספציפית הזאת, אבל בהחלט, כדאי זה הכל דלוי בעסקה, תקבל עכשיו בית ששווה 100,000 בדולר, תיקח,
ברור שזה כדאי, תעשה פליק שיש בו כך וכך אחוזי רווח, כמובן שאתה צריך להתייעץ עם רואה חשבון, כי יש עלויות מסוימות שאמריקאי נגיד לא ישלם, וישראלי כן ישלם, יש כך וכך אחוזים שצריך לשלם מבחינת מס. בסופו של דבר אנחנו בעסק של מספרים, כמו שאתם תראו בתוכנית, יש אקסל, כל המספרים עובדים, אחר כך את המספרים האלה אתם יכולים להציג לרואה חשבון ולהגיד אוקיי, מתוך התוכנית העסקית הזאת שנבנתה על הפליפ הזה, 48 אחוזי רווח, עם מקדמי ביטחון, בסוף יצא 30 אחוז, יצא 70 אחוז. לקחתי את הדבר הזה, את ה-worst case scenario, 30 אחוז רווח. כמה בסוף נשאר לי בכיס? אוקיי, אתם יכולים גם לעשות כל מיני אסטרטגיות של, במקום להעביר את הכסף כל פעם לישראל, להשאיר אותו בארצות הברית, לגלגל אותו. יש כאלה שנכנסים עם שותף אמריקאי, שאחר כך עושה כל מיני דברים מתקדמים, שלא נכנס פה, 1031 exchange, להעביר את החבות מס לנכס הבא, יש הרבה מאוד אסטרטגיות, הקור, הסדנה, המנטור מיינד, ואין לזה שם, אז נקרא לזה מנטור מיינד, המנטור מיינד הספציפי הזה מדבר על כל התהליך, בעיקר, כמו שאתם רואים, יש פה גם את הבסיס של למצוא אזור וכו', אבל המטרה להפוך אתכם לאנשים שיכולים לבוא ולהשביח נכס, להוסיף ערך לנכס, לאו דווקא לקנות ולהשאיר כמו שהוא, ומהרבה דיבורים עם ניר, גם על השקעות שאני עובד איתו ואחרים, איך להוסיף חדר, איך להוסיף קומה, איך לשפר את הלייאוט, זה המומחיות של ניר ואלקסה, וזה באמת שילוב נדיר של אישה שהיא קבלנית, שהיא גם תספר איך זה באמת להיות, ודיברנו על זה בעולם הזה, על היתרונות והחסרונות, ועל כל העבודה... נכון, כן, מסתכלים אחרת, מדברים אחרת, יותר רגוע, יותר זה, לא, לרוב לא ירימו קול אני מניח, ויסתכלו על דברים בצורה, זה, אז יש פה באמת סדנה מאוד מאוד מעניינת, ונשמח להפנות אתכם ולעזור לכם, אנחנו פורום שבאמת, יש לנו כל כך הרבה מומחים שנמצאים בפורום, וכל כך הרבה שיתופי פעולה, שברגע שיש לכם שאלת מס או משהו ספציפי, נשמח להפנות אתכם לבן אדם המתאים, אבל תבינו ש90% מהישראלים עושים את זה בדיוק ככה, ולהרבה אנשים זה, אין פה, לא מוכרים פה צורות והבטחות, ולהרבה אנשים מהנו מאוד בעשור האחרון ההשקעות שלהם בנדלן בארצות הברית, והמטרה של כולם לצאת מהמרות מה שנקרא. אז אם אין עוד מה להוסיף על השאלה הזאת, יש לנו עוד שאלה אחרונה, בינתיים, מדניאל. מה מצב השוק כרגע בארצות הברית? אני מניח שניר, שגר בארצות הברית וגם גר באזור של טקסס, יכול לענות ספציפית על האזור שהוא נמצא ועל התחושה האישית שלו. אני פחות לוקח את התשובות, כי פה הפוקוס זה ניר. האם התחרות היא בשיא או שתמיד ניתן להיכנס בטווח ולמצוא הזדמנויות? אוקיי, אז... שאלה טובה. בוא נדבר על זה שארצות הברית זה לא שוק אחד. יש בתוך ארצות הברית, זוכרים, location, location, location. גם בהסתכלות של הזדמנויות, אפשר להרוויח כסף בשוק חם, אפשר להרוויח כסף בשוק קר, אפשר להרוויח כסף בכל מצב. השאלה, איך מוצאים את ההזדמנות? כל אזור ספציפי יש לו קצבי גידול שונים שכלואים בדברים כאלה או אחרים, אנחנו כן מחפשים תמיד את הנתונים שעוזרים לנו להסיק שכן, האזור הזה הוא נכון להשקעה. אבל זה לא מדע מדויק. אנחנו לא תמיד יודעים מה בדיוק, מה יביא יום. לא הרבה אנשים ידעו לצפות את הנפילה של 2008, וגם ב-2010 ו-2011, או סליחה, ב-2013, שאנשים התחילו להשקיע, הייתם יכולים לשמוע המון אנשים שיגידו לכם, עוד שנייה הקריסה הבאה מגיעה. כלומר, כולם חכמים בדיעבד ויודעים להגיד, כן, זה היה תור הזהב, אבל אולי עכשיו אנחנו לקראת תור הזהב, אולי עכשיו אנחנו לקראת נפילה, אני לא יודע. אני יודע איך בהינתן השווקים שאני מתעסק בהם, אני מגדר סיכונים. אני יודע שהרבה מהעסקאות שאני רוצה להחזיק ללונג רן זה עסקאות סחירות, אז אני משביח נכסים ואני מזכיר אותם, ואני עושה פחות פליפים כי הסיכון שם הוא יותר גבוה. וזה האופי שלי בתור משקיע, וככה אני עובד. יש כאלה שאוהבים יותר את הסיכון, מחפשים לעשות כסף עכשיו, והיחס אצלהם הוא בערך
אחד פליפ על אחד נכס חירות על 10 פליפים. וזה גם דברים שמשפיעים על האזור שבו נעבוד, כי לצורך העניין, נפילה בשוק עכשיו תשפיע על פליפים, אבל ברנטלים יש הרבה סיטואציות שבהם זה יכול לתרום. כי אנשים שמפסידים את הבית שלהם, זה קרה ב-2008 בהרבה מקומות מרכזיים, אנשים הפסידו את הבית שלהם, עדיין הם צריכים לגור ליד מקום העבודה, מה עושים? צריך להזכיר. ביקוש לסחירות עולה, מחירי הסחירות עולים. אז היה הרבה נסי סחירות שהרוויחו ב-2008. אבל שוב, זה מורכב, וצריך לעשות את ההבדלה ממה שקוראים בעיתון ככותרת, כאיזה נתון שמישהו הכניס לאוויר, ובנך בסוף בסוף זה בסוף בסוף, זה משפיע עליי ועל ההשקעה הספציפית שלי שבחרתי. כמו שאמרתי, גם בניו יורק עכשיו, לא יודע, שיש שם, אני רואה חדשות לא כל כך טובות לבעלי הדירות, עדיין בשוק הזה אפשר להרוויח, כי זה אומר שעכשיו אולי אנשים כל כך ייבעלו, שהם ימכרו את הדירה שלהם באיזה מחיר מצחיק, הם מפחדים שהמחירים ייפלו. אז מה, זה אומר שכאילו אי אפשר למצוא הזדמנויות בשוק שהוא לכאורה בירידה? להפך. תמיד יש הזדמנויות, צריך פשוט עם כל עסקה, אנחנו מבינים מה הקאץ', כמה הוא יעלה לנו, ובעצם האם אנחנו יכולים להכיל אותו. זה פחות או יותר התשובה שלגבי מצב השוק. אני חושב שגם נקודה נוספת, לא יודע, מי שעוקב ראה למשל ניר העלה היום פוסט על מפעל, נכון, חברה חדשה שנכנסת לאזור ספציפי בטקסס. תבינו שחלק מהחקר שוק, מעבר לזה שבדקתם את הקומפסים, את ה-CMA, את הבתים ליד, זה תנודות שוק. אז גם אם לדוגמה, יש מספר מעגלים, יש המון המון שווקי משנה, כל מדינה וכל עיר וכל אזור יש לו את הסייקל שלו, אבל יש באופן כללי את הכלכלה האמריקאית. אז אפילו נגיד עם הכלכלה האמריקאית, שלמרות שעכשיו היא בשיאה, וה-unemployment, המובטלים, מה שנקרא, ממש בבוטום, אז אפילו ונגיד יש דאונטרן, יש אזורים שגם ב-2008 לא הושפעו בכלל, ולהפך אפילו עלו, כי תחשבו שדוגמה אמזון נכנסת לאזור מסוים, אז אפילו אם האזור ירד, אמזון עצמו יעשה איזון שלילי ויעלה את האזור, אז יכול להיות שאם לא הייתה ירידה כללית בכלכלה, אז היה עולה פי 4. אבל עדיין עלה פי 2, בגלל שאותו חברה גדולה שבאה עכשיו עם 10,000 עובדים חדשים, נכנסת לאזור, ואז זה גורם להגירה חיובית יותר חזקה. אז מאוד חשוב לבוא, ברגע שאתם מנתחים אזור, לקחת את המיקרו, כמו שאמרת, לוקיישן, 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 וגם את ההשפעות המקרו. יכול להיות פתאום חת וחלילה מגפה, קורונה, יש כל מיני דברים שגם התאומים, מה שהיה, יש דברים שיכול להיות שניו יורק הייתה בשיאה, ופתאום קורה איזשהו אירוע, אז יש דברים שבאמת אי אפשר לצפות אותם, ויש דברים שכן אפשר לצפות, לראות תנודות של חברות, לראות תנודות של הבייבי בומרס. 10,000 בייבי בומרס, ממש עכשיו, כל יום, לפי הסטטיסטיקות, כל יום יוצאים לפנסיה, והם עוברים למדינות החמות, לגולדן בלט, מה שנקרא, לרצועת השמש. כי אני רואה את זה פה בניו יורק, אני עבדתי 3 שנים פה במשרד בניו יורק, במקביל לסטארט-אפ שהיה לי פה, כי הסטארט-אפ לא משלם כסף, צריך להתפרנס, אז עבדתי בנדלן במקביל, והגעתי להרבה בעלי בתים, שאני מדבר איתכם ב-2010, 2011, הנכס שלהם נגיד שווה 500, והם הולכים וקונים את אותו סוג של בית בפלורידה, בטקסס וכו', ב-200, ועם ה-300 הזה הם חיים, אנשים בפנסיה, אנשים בני 70, נמאס להם כבר מהקור. הסיבות הרבה פעמים להישאר באיסט קוסט, באזורים הקרים יותר, זה בגלל השכלה של הילדים, בגלל עבודה. אז בן אדם עבד פה בחברות, הגיע לפנסיה, הילדים שלו כבר סיימו, הוא אומר, מה יש לי לעשות פה? תנו לי להשתחרר מפה. מוכר את הבית, המחירים פה גבוהים, עובר, אז כל הטרנדים האלה הם מאוד חשובים. אז גם למשל אם הכלכלה משתנה, אז עדיין חשוב להבין, לדוגמה על הדור ה-X, דור ה-Y, דור ה-Z, איפה הם נמצאים עכשיו? אם הם עכשיו למשל נכנסים למעגל העבודה, אם עכשיו נכנסים למעגל הפנסיה. יש ממש סייקלים של, למשל, תוספי מזון. ברגע שהבייבי בומרס, הדור של אחרי מלחמת העולם השנייה, הגיע לנקודה שהם בני 70 וכו', ועם כל הלייפסטייל, הם עכשיו קונים הרבה מאוד תוספי מזון, אז יש דיבורים, אוקיי, תשקיעו בחברה הזאת, תשקיעו בחברה הזאת, כל ה-assisted living, nursing homes. אז צריך להסתכל על כל הדברים האלה, בן אדם שהוא נדלניסט,
נכנס לפורומים, אני לא יודע אם אתם מכירים איזה פורום של נדלן, תחפשו באינטרנט, תראו שיתופים ותתחילו באמת להיכנס לעומק, זה אורח חיים. כמו שדיאטה זה אורח חיים, כמו שספורט זה אורח חיים, נדלן זה אורח חיים. טוב, אני רואה שאין לנו עוד שאלות, אז לפני שאנחנו נכנסים לתכלס, מה שנקרא עלויות, מפגשים, שעות, יש לכם פה ברקע מתי אנחנו מתחילים, התוכנית מתחילה ממש אוטוטו, 5 למרץ, מפגש ראשון. כמו שציינו, כבר יש לנו מעל חצי מהגרעין שהוא כבר סגור. עכשיו, באופן כללי, ההנחה הזאת של ההשקה היא לשלושה הראשונים, אבל הבטחנו לכם מתנה למי שנמצא היום במפגש היכרות, ובשביל להיות עוגנים, אנחנו נחזור אליכם לפי הקדימות של מי שפנה. זאת אומרת, יש פה טופס, כמו שאתם רואים, טופס תור קשר, ואנחנו נחזור אליכם לפי מי שמילא את הטופס ראשון, וניתן לו את ההזדמנות למלא את השתי... את השתי מקומות הנוספים. פשוט מי שמילא ראשון, יהיה לו את ההזדמנות הראשונה לבוא ולהצטרף. עכשיו, בשביל שתבינו את העלויות, אז אנחנו עשינו סקר, אנחנו פורום קהילתי, משפחתי, מה שאנחנו בונים זה בשבילכם. זה נוצר, התוכנית הזאת נוצרה מביקוש של אנשים שהתקשרו ופונים אליי 9-10 אנשים ביום, אחד רוצה מימון, אחד רוצה לימוד, אחד רוצה עזרה, אחד תקוע פה, אחד תקוע שם, אני מפנה ומנסה לעזור כמה שיותר. ראינו שיש, הרעיון הזה נוצר מדרישה של אנשים של, אוקיי, עשיתי קורס, אבל אני תקוע, ומה תכלס, ויש תוכנית אחרת, אבל היא מאוד מאוד יקרה, ואני לא יכול, ואני פה זה. אוקיי, זה נוצר באמת מצורך שלכם ובשבילכם. בגלל זה, לפני שתמחרנו את הדבר הזה, דבר ראשון, רצינו משהו שלא יבזה את המנטורים, שהזמן שלהם מאוד יקר, בזמן הזה הם עושים דברים אחרים ועובדים, ומצד שני, אני מאוד שמח שאותם מנחים, אותם מנטורים, הם באמת עושים את זה בשביל לעזור לכם. תאמינו לי שהכסף פה הוא לא כסף גדול, הם באים באמת לעזור, וכמו שניר אמר, ליצור צוותים, ליצור אפשרויות, לחקור, הנתינה למעשה מחזירה גם למנטור חזרה, מבחינת יצירת הקבוצה הזאת, והם מאוד מתחייבים לתהליך, כי בסופו של דבר זה רווח הדדי. הקבוצת כוח הזאת, לכו תדעו, אולי תיכנסו פתאום לבנות מולטי פמילי ביחד, אולי תיכנסו לשיפוצים ביחד, אזור חדש ביחד, תפתחו חברה ביחד, אי אפשר לדעת לאיפה זה יוביל, חברויות וקשרים בטוח שזה יוביל, גם מעבר לתוכנית. אז אנחנו שאלנו, עשינו סקר, מספר מחירים, ובאמת המחיר הכי ריאלי שם היה 500 שקלים לשעה של מנטור, זה משהו שבאמת נגיש לציבור, המחיר הרגיל באתר, אם אתם נכנסים לשעה של מנטור, זה $500. אז אמרו ש-500 שקלים לשעה של מנטור זה משהו שמאוד מגיש. אז לפי זה זה המחיר הרגיל של התוכנית. 4 מפגשים. 4,000, 4 מפגשים נוספים, 4,000. אם אתם לוקחים ביחד, זה 7,200 שקלים, שזה מוריד את העלות מ-500 ל-450. אז זה המחיר הרגיל, והצופים האקטיביים, כאמור, שזה מה שאתם עכשיו, שאתם צופים ויכולים לשאול שאלות, 50% מהמחיר הזה. אז כמו שראיתם, יש פה את השלושה מצטרפים הראשונים, שזה כבר עברנו, אבל כמו שאמרתי, לאותם אלה שנמצאים פה בהקלטה, במפגש היכרות, אנחנו עדיין ניתן את זה לשתיים הנוספים. אז המחיר לשעת מנטור יורדת ל-175 שקלים, כמה זה? $20-$30, זה בערך קפה פלוס ביסקוויט בארומה. המחיר של רק חבילת הבסיס, 1,400 ש"ח, המתקדם, 1,400 ש"ח, אנחנו ניתן קדימות, שאלו אותי אנשים, אני רוצה רק את המתקדם, אני רוצה זה, אם לא ייסגר, ניתן לכם, אבל אני מאוד מאמין שמתוך כל האלה שנרשמו פה, זה ייסגר מאוד מהר, מי שיענה ראשון לטופס נחזור אליו, אנחנו כן מעדיפים אנשים שיקחו את כל המסלול, בשביל ליצור את הקבוצה הזאת, שעובדת ביחד, וגם יש דברים במתקדם, שיהיו על בסיס, על הבסיס של הבסיס, מה שנקרא. אז המחיר פה, במקום 2,800 ש"ח בהשקה ל-4 פלוס 4, 2,400 שקלים, זה יוצא באזור ה-$700, והצופים האקטיביים, חצי מחיר מזה. זאת אומרת, אתם בין עבודות, אתם מובטלים, אין לכם זה, אבל אתם מאוד רוצים לבוא,
וללמוד, ולפחות להיות, לצפות ולשאול שאלות, יש לכם גם את האופציה הזאת, ויש לכם פה גם באתר את המדיניות של ההחזר הכספי, הרגילה, ובהשקה אנחנו גם נותנים לכם, אתם לא יודעים בדיוק למה אתם נכנסים, מתאים, לא מתאים, אנחנו נותנים לכם באמת פה, אפילו אם הצטרפתם למפגש הראשון, ואתם רואים שזה לא מתאים לכם, אתם יכולים לבטל, לקבל את הכסף שלכם חזרה. כמובן שאנחנו מעדיפים שאנשים שהצטרפו, יהיו כאלה שהם כן מחויבים, שכן רוצים לנסות. אני יודע, דיברתי עם ניר ואני רואה כמה הוא, תבינו שזה לא רק אותן שעתיים, 16 שעות של זה, זה להכין את החומר ולעבור, ובאמת, ואחר כך לדבר איתכם בפורום תמיכה שבאתר שכולם צופים, וגם בוואטסאפ, וגם בטלפון, וגם פה וגם שם. אוקיי, אנחנו באופן כללי אומרים לכם ולמנטורים שהזמן הפרטי של המנטור הוא יקר, בגלל זה יש את הפורום באתר, אתם עולים, והמנטור נכנס, אבל אני מכיר מההיכרות של טל וזה, כל כך רוצים לעזור, שאתם מקבלים פה באמת ערוץ לבן אדם, עם כל כך הרבה ניסיון, שאתם יכולים באמת לקחת את זה, והשמיים הם הגבול. אולי תיכנסו עם טל, עם ניר, תכף לאיזושהי שותפות, באיזשהו נכס, או באיזשהו מיזם, או עם מישהו אחר בקבוצה, ביחד, הכל פתוח. אז זהו, אז יש לכם בדף של ניר, את הטופס צור קשר, באמת, אני יודע שזה קלישה, אבל באמת כל הקודם זוכה. בסך הכל, זה היה חמישה, נשאר שתיים, בטח כבר כמה כבר פנו, אולי אני כבר מדבר וזה כבר פנו וזה כבר תפוס, אני לא יודע. מתוך כל מי שפה איתנו, מי שממלא, אתם יכולים גם לשלוח לי בהודעה, אבל בעיקרון אנחנו רוצים להיות עוגנים, אז באמת מי שמילא את הטופס ואני רואה במייל, אני מתחיל לחזור, מצטרף, לא, אני עובר לבא. וזהו. אז ניר, תודה שהיית איתנו, תודה לכולכם, לכל החבר'ה שפה נשארו איתנו, ונתי, ויה, ודניאל, וגיא, ואליור, ואורלי, וענת, וכולם, וכל מי ששכחתי. אז כיף שאתם פה, ונתראה במסלול, שמתחיל ממש עוד מעט. איך היה לך, ניר? כל טוב? תודה רבה, okay. ותודה רבה okay. באמת שהייתם פה כל הזמן הזה, ממש מעריך, ושיהיה לילה טוב בארץ, ושוב תודה לליאור שירח אותנו וירגן את כל הדבר okay. הזה. אז יאללה, אז להתראות חברים, ביי ביי.